שם יחוד קודשה בריך ושחיתה. לי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, לי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, אנו ליה וליה עינינו, כל לחי העולמים. אמן. תחזרו אחריי ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי. והרני מתחרט חרטה גמורה. על כל מה שהכעסתי את בורי. והרני מקבל עליי. מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה. ושבת עד אדוני אלוהיך. ושמעת בקולו. עוזרנו אלוהישנו. הדבר כבוד שמך, והצילנו וכפר על חטאותינו, למען שמך. אני אומר פסוק, תגידו אמן. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. תעמיד את זה, נראה גם על הכיסא, תראה הכי יקר, כמו שתעמיד את אותי, כיסא אני רוצה לך. אתה רוצה לשבת שם? פה פחות רואים אותך. פה רואים טוב ופה רואים טוב. עוד שלושה אנשים צדיק. עד צדיק? מה שאני רוצה, אני לא רציתי לצייר את הבריאות, שלא יהיה פה. אבל פה נראה לי רגע, שנייה. מה אתם מחליטים? תגידו מה. אתה מדי פעם תיתן סיבוב שמאל הימינה, כולם ילכו. בסדר. אבל השלט הוא בעמידה. מה שהחליטו, תראה את זה. רגע. זו, זה ישר. לא, נרים את זה למעלה, יהיה יותר טוב. לא, אבל זה יהיה בעל הסון. לא טוב. תוריד. בסדר, נגמר. לקרב את זה אליך? סליחה, מכילה. לא. סדר דבר? יאללה. אתה רואה? אם מישהו לא יבעד בזה, איך? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן.
השם ישמור עליכם, אמן. זה דבר השם. עם ישראל צמאים, כתוב בנביא, והשלחתי רעב בארץ. רעב צמא, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לדבר השם. רבותיי, בעזרת השם יתברך, מי שיש לו שאלה, לא להתבייש לשאול. בסייעתא דשמיא, כל דבר שאתם רוצים לדעת, יש לך איזה קושייה, אתה הולך איתה כל החיים. פעם הייתי במיאמי, אמר לי איזה יהודי יקר, אומר לי, הרב, אם תתרץ לי את הקושייה, יש לי איזה משהו קשה, אני הולך איתו כל החיים. הוא שאל איזה שאלה בהשגחה פרטית. אז בעזרת השם אני מבטיח הרב, אני חוזר בתשובה שלמה. אתם יודעים מה זה? מתשובה שנתתי לבן אדם, הוא נכנס לישיבה, היום הוא אחד המגידי שיעור. בן פורת יוסף. זה לא היה במיאמי, זה היה במקום אחר. היום הוא אחד מגידי שיעור בישיבה. תראו מה זה הולך עם שאלה של אמונה, השגחה. הוא שאל על ממזר. מה השם ממזר? ממזר שנולד, מה הוא השם? מה אתם אומרים? אישה בגדה בבעלה התעברה, לא עלינו לא עליכם. הוא היה קשה לו מזה. לא רק ממזר, איך תינוק קטן, לא עליכם, נרצח, בר מינן. ילד קטן, מה הוא עשה? גם הפלה, אותו דבר רצח, הפלה. למה הוא עבר את ההפלה ולמה הוא צריך לסבול כל כך? הרי תינוק זה צדיק. נשמה של צדיק, הוא לא חטא, לא הספיק לחטא. ומה הוא השם? אומר לי, הרב, אם תיתן לי תשובה מיישבת הדעת, אמיתית, אני חוזר בתשובה. אני הולך עם הדבר הזה קשה לי, זה חופר לו בלב, הוא לא מתחבר לקדושה. מה אתם אומרים? באצבע, מי רוצה לתרץ את זה? מה השם ממזר? למה בורא עולם הביא ממזר לעולם? אתם יודעים מה זה ממזר? מי שלא יודע, אישה בגדה בבעלה, פרודה, מה שנקרא היום העולם קוראים לזה פרודה, זאת אשת איש לכל דבר. אין דבר כזה פרודה, אשת איש שבגדה בבעלה, ונכנסה להיריון מהביאה הזאת, שטן שילם מזומן מה שנקרא, היא לא נפקדה 12 שנים, דווקא עכשיו הפקידה בבעלה התעברה. תראו מה זה מה שנקרא, אומר הזוהר הקדוש, מעשה שטן הצליח. כן, מעשה שטן הצליח, כמו שהיה את העגל, זרקו את הזהב לתוך האש, ויצא ממנו עגל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מעשה שטן הצליח, בשביל להטות את כל העם. ועתה הסיבות הליבה מחורנית, אומר הזוהר הקדוש, למה? כדי שלא עליהם ולא עליכם יהיה להם ניסיון באמונה. וכל אחד יש לו עניינים ושאלות באמונה, לפעמים נופל באמונה, לא מצליח באמונה. שאלת השאלות, למה? מה אתם אומרים? מישהו רוצה להצביע לתת תשובה? למה ממזר? זה זוהר מפורש. כתוב פרשת משפטים, אומר הזוהר הקדוש, דר עזת הגלגולה. זה סוד הגלגול. שמה? למה בא ממזר אל העולם? כי הממזר הזה הוא בעצמו נשמה שבגלגול שעבר הוא בא על אשת איש והביא ממזר אל העולם. מידה כנגד מידה, כתוב אדם כי יקריב מכם, אומר הזוהר הקדוש, מכם זה אותיות מכה. מידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא הביא אותו ממזר אל העולם. ממזר זה אומר שהוא לא מתחתן. אסור לו להתחתן, אסור לו להביא ילדים לעולם, להביא ילדים בילדים ממזרים. אז למה הוא לא מתחתן? כדי לא להרבות ממזרים. אלא אם כן הצליח להפריח את הכתובה, את הדין של הכתובה, מי היו העדים, אם הם היו מחללי שבת, אז הכתובה בטלה, העדות שלהם פסולה, ואז האישה לא אשת איש, ואין לנו גם ממזר, ואפשר להתיר אותו לעולם. אז אומר הזוהר הקדוש, למה תינוק בא בגלגול שעובר הפלה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא בעצמו נכשל בהפלה, הוא רצח, יש לו דם בידיים שלו, ולכן הוא בא ועובר את אותו דבר. ולמה אדם יש לו קושיות באמונה? למה קשה לך באמונה? איפה בורא עולם? תוכיח לי. איפה הקדוש ברוך הוא? אם היה ככה, אז למה ככה? ואם ככה, למה ככה? אומר רבי שמעון בר יוחאי מפורש, ברגע שהאדם פוגם את הברית, אדם נכשל באבון, זרע לבטלה, לא עלינו לא עליכם, נכשל בברית, ביסוד, אומר הזוהר הקדוש, מתחילים לבוא עליו כפירות, מתחיל שאלות של לא עלינו לא עליכם, ואיך ולמה ותוכיח לי, והוא רחום מכפר עוון. אותו דבר בת ישראל שלא הולכת בצניעות, היא מושכת עליה כפירות, גם לא עלינו לא עליכם, עין הרע שולטת בה, ויש לה הרבה שאלות של כפירה בגלל שהיא לא נזהרת בצניעות. וזה בעוון חמישה עוונות. הזכרנו בזמנו, מי שלא יודע, מי שיודע, בעזרת השם יתברך, יש חמישה עבירות קטלניות,
שהן קורטות את הנשמה מעץ החיים, שזה אבון עידה, גויה, אשת איש, הפלה וזרע לבטלה. אלה אבונות שאדם נכשל בהן, בר מינן נופל לעצבות, לחרדות, חס ושלום החירות, החופש, בתי סוהר, לא עלינו לא עליכם, גירושים, צרות, לא עלינו לא עליכם בר מינן, עניין של הקרות, הכללה של הפרנסה, בר מינן, והוא רחום מחפר אבון. למה זה? תשאל את עצמך, אחי יקר. כתוב מחייבייך ומארסייך, ממך יצאו. והוא רחום מחפר אבון. מה רפואת הנפש האמיתית שאדם יכול לרפות את עצמו? זה רק על ידי התורה הקדושה. כל, לכל בשרו מרפא, התורה הקדושה, היא מרפא כל אבון שבעולם. כמו שאומרת הגמרא בזבחים, זאת התורה, לה עולה, לה חטאת, לה אשם. אם יש תורה, אתה לא צריך לא קורבן עולה, לא חטאת, לא אשם. שמשמור עליך, אתה לומד תורה, התורה היא חליפתך, תמורתך, כפרתך. רק מה אתה שואל את עצמך? אני קובע איתים לתורה או לא? שאלה ראשונה בבדיק של מעלה, זה הפרוטוקול. בחקירות, מה שואלים אותך בחקירה? קבעת איתים לתורה. זה מה שואלים אותך. אם אתה תגיד לא, הדרך לא פשוטה בכלל. כי אם אתה אומר שלא קבעת איתים לתורה ולא למדת תורה, אז מסתם אתה חשוד על הגזל, חשוד על הנידה, חילולי שבת, לא מכבד את ההורים, מסתם הראיות אסורות, גם הברית, חז ושלום אצל האישה זה הצניעות. אצל הגבר יש את התורה, את הציווי של התורה, אצל האישה זה הצניעות. לכן סתם ככה במאמר מוסגר, באמת שמברכים אדם, איך קוראים לך צדיק? עומר. עומר בן? איריס. למה אתה אומר שם של אמא ולא אבא? אמא זה בטוח. אין כמו אמא. למה? אני אגיד לך למה. כי אנחנו הספרדים נהגנו, כשמברכים מישהו, הוא אומר את השם של אמא. וזה על פי הקבלה. הבבא סאלי הקדוש כותב על זה גם, הבן ישראל הקדוש כותב על זה גם, זכותה מגן אלינו אמן. למה אמא? אומר הזוהר הקדוש, שתי עבירות הכי קשות בעולם. שתי עבירות הכי קשות בעולם, זה ביטול תורה וזרע לבטלה. אלה דברים הכי קשים בעולם. שואלים את האדם ביום הדין, קבעת עיתים לתורה, למדת תורה, שמרת על הברית, על היסוד, על הזרע, על החיים, על הילדים, על הנשמות. חס ושלום, זה האבון הכי קשה בכל התורה כולה. יש תשובה. על הכל יש תשובה. אין דבר העומד בפני התשובה. אם אדם באמת לפני התשובה, אמת זה הרצון, אדם מסור נפש, אבל העיקר הכל זה התשובה. אמא אין לה לא ביטול תורה, אמא לא מצוות על עסק התורה, אישה לא מצוות, כמובן שהיא חייבת לדעת את ההלכות שקשורות לאישה. עניין של תארת המשפחה, שבת, בדיקת המזון, דילת ידיים, כל מה שקשור לאישה, אישה מחויבת ללמוד. אבל אין עליה את הציבור של דיברת בם, בשבתך, בביתך, ולכתך בדרך, וכו' וכו'. ואין לאישה גם אבון זרע לבטלה. זה נכון או לא? שאלו אותי שאלה, הרב אמר שגם אישה צריכה לעשות תיקונים. זה אמת, אישה שנפלה עם גוי, חס ושלום, היא חייבת לעשות תיקון. אישה שנכשלה בהפלה, היא נכשלה ברצח. אז שאלו אותי איך אישה שייכת בזרע לבטלה. הרי אישה, אין לה את העניין הזה של פגע בברית. אז רבנו ארי אומר שכן שייך באישה, ואם אישה חס ושלום מעלה חבר, או מעלה תמונות לא צנועות בפייסבוק, באינסטגרם, בכל זה, ורואים אותה אנשים שהיא לא צנועה ופוגמים ומקלקלים, אז האישה הזאת יש לה אבון, לא עלינו לא עליכם, של אבון פגם הברית, זה אבון זרע לבטלה בר מינן. לכן יש מי שכותב שאם האמא היא לא צנועה, שישאלו אותך בין מי אתה, יגיד בן שרה. יש מי שכותב את זה, כן? בעזרת השם המקובלים. יש מי שאומר את זה, קוראים לי מנחם, בן, ברוך השם, אמא צנועה וצדיקה, בן זהב השליחיה, זה השם של אמא. אם חס ושלום אמא לא צנועה, יש אומרים שהתפללו עליו בשם שרה אמנו. כי אם אמא לא צנועה ולא נגזרת בצניעות, בברכה הזאת יהיה קיטרוג. וזה היסוד שאנחנו מברכים, בן שרה, בן רבקה, בן שרה, בן רבקה, בן לאה, למה? שלא יתעורר בברכה קיטרוג של אבון זרע לבטלה, ולא אבון ביטול תורה. ולכן בסייעתא דשמיא דווקא מברכים את הברכה הזאת. רבותיי, צריך לדעת נאמנה. כל אחד מאיתנו פה רוצה להיות מורשב. כל אחד רוצה להצליח. למה דאון? למה בסה? למה עצבות? למה לא מסתדרים דברים? נכון? כל אחד שואל הרבה הרבה את עצמו, יושב בחדרי חדרים. כשיש לך את הזמנים הפנויים שאתה לבד, אתה שואל את עצמך,
למה לא מסתדרים דברים? למה אני לא מצליח חס ושלום? למה הבריאות? למה הזוגיות? הרב, למה אני לא התחתנתי עד עכשיו, הרב? מתי אני אזכה לילדים, הרב? אני רוצה בן זכר, רוצה כבר להכניס בן לבריתו של אברהם אבינו. הרב, מתי אני אזכה באמת להיות באמת בן תורה? מתי אני אזכה לתשובה שלמה? הרי אדם יודע את האמת. הוא נופל לכל מיני מקומות, לעצבויות, לדיכאון, לחרדות. מאיפה זה בא? מאיפה זה בא הדבר הזה? זה זוהר הקדוש אומר תשובה אחת. תשובה אחת, רבותיי, וגם הברית. למה אדם סובל בעולם הזה? זה אבון זרע לבטלה. אחד עם גויה, אחד עם נידה, אחד אשת איש, אחד פוגם בעיניים, רואה דברים לא צנועים. אישה שלא נזהרת בצניעות, אצל האישה זה מילה אחת, זה צניעות. כל העולם הבא של האישה זה צניעות. אישה שבאמת רוצה להיות, בחורה שרוצה להצליח, רוצה להיות מאושרת בעולם הזה, היא צריכה לדעת באמת ובאמונה, שאם היא לא תשמור על הצניעות שלה, אין שום עצה בעולם. אין שום עצה בעולם. לגבר אין שום עצה בעולם אם הוא לא ילמד תורה. צריך לדעת. כל מה שאמרנו, שמירת הברית, שמירת העיניים, הקדושה, להצליח בחיים, המזל של האדם, זה הברית. ואיך שומרים על הברית? אתה לא קוסם, אתה לא יכול לשמור על הברית, תגיד אני שומר וזהו. שמירת הברית זה רק על ידי עסק התורה הקדושה. אם אדם לא ילמד תורה ויקבל על עצמו עול תורה, הוא לא יצליח לעולם. לעולם ולעולמי עולמים, ואין שום עצה. למה אין עצה? כי הזוהר הקדוש אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, בראתי שטן, בראתי נחש, בראתי מלאך המוות, בראתי לו תורת אבלים. אין שום עצה להתגבר על יצר הרע. כל המצוות שתעשו בעולם זה טוב, זה חשוב, זה גדול. אבל אתה באמת רוצה להצליח להתגבר על יצר הרע? קבעת עתים לתורה. ואמר הקדוש ברוך הוא, הלוואי אותי עזרו ותורתי שמרו. תשמעו משהו מדהים, השם ישמור עליכם. סתם, איך קוראים לך צדיק? טל. טל היקר. טל, אתה מבין מה שאמרתי צדיק? הלוואי אותי עזרו ותורתי שמרו. איך זה יכול להיות מציאות כזאת שעוזבים את בורא עולם ושומרים על התורה? איך יכול להיות דבר כזה? הרי רבנו ארי אומר, וזה הזוהר הקדוש, קודשא בריחו ואורייתא חדו, קדוש ברוך הוא והתורה הם אחד. אז אם אני דבוק בתורה, אני דבוק בבורא עולם. אז איך הקדוש ברוך הוא אומר, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו? איך יכול להיות מצב כזה שאנחנו שומרים את התורה ועוזבים את בורא עולם? זה קשה, לא? הוא אומר, בלתי אפשרי. רבי חיים, אתה רוצה לענות תשובה? אבל מה זה עזבו? התורה היא אחד, נכון? עם בורא עולם. אם אני עוסק בתורה, אני דבוק בבורא עולם. כן? אני עוסק בתורה, אני דבוק בבורא עולם. אז אם אני עוסק בתורה, אני דבוק בבורא עולם, אז בעצם, גם כשאני עוזב את בורא עולם ואני עוסק בתורה, גם ככה, אומר הזוהר הקדוש, אתה דבוק בבורא עולם. אז איך זה יכול להיות מציאות כזאת שאני לומד תורה ועזבתי את בורא עולם? מה אתם אומרים? מישהו רוצה לתרץ? יש תשובה? רוצה לעזור להם חכם? מה אתה אומר מסברה? סברה צדיק. חיים, מה אמרת מקודם? האור שבא מחזירם למוטב. הבנתי שזה אומר, מה זה אומר? רבנו ארי אומר, המאור שבתורה, יש בתורה אור. אדם שעוסק בתורה, התורה יוצא ממנה אור של האלוקים, עוטף את מי שלומד ומחזירו למוטב. אז בעצם חיים נגע בזה. איך יכול להיות מציאות כזאת שהאדם עוזב את בורא עולם ועוסק בתורה? שהאדם לומד תורה ולא מקיים. זה הלוואי אותי עזבו, שהוא מקיים, אז הוא עושה נחת רואה לבורא עולם. קדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה? גם אם אתה לומד ואתה לא מקיים את מה שכתוב, אז אני שמח בזה גם. גם בזה אני שמח. וואלה הרב, עכשיו למדתי שאני צריך שמירת הברית, אם אני לא אשמור, אז עכשיו אני מזיד הרב. עד עכשיו לא ידעתי, אז הייתי שוגג. עכשיו שלמדתי, אני נהיה מזיד. אבל אתם יודעים מה אתם מרוויחים פה? אומר רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו זה במה שאמר רבי חיים. עכשיו זה באומר הזוהר הקדוש, שאדם עוסק בתורה, אז הקדוש ברוך הוא פותח לו את הלב.
אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. אומר רבי שמעון בר יוחאי על ידי עסק התורה הקדושה, זוכה האדם להכניע את השטן, את היצר הרע, ועל ידי זה הוא נכנע לפניך, ובאותו זמן, באותה עת, הלב שלך נפתח לבורא עולם. אז אומר רבי יהודה בגמרא במסכת נזיר, בדף חב ג', אמר רבי יהודה אמריו, לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמע, שמתוך לא לשמע, בא לשמע. זה לא לשמע. מה זה לא לשמע? יקראו לי רבי. ינשקו לי את היד, יעמדו לפניי, יעשו לי כבוד. זה לא לשמע. אבל בורא עולם אמר, אני גם נושא ארון ועובר על פשע. גם אם זה המטרה שלך, גם ככה תעסוק בתורה. למה? כי המאור שבא מחזירו למותר. האור שבתורה, אם אתה תתמיד על התורה, אתה תהיה צדיק. מישהו שאל אותי, הרב, איך אני אדע מה התכלית שלי? מאיפה אני אדע מה התכלית? איפה אני יודע? היום אני מועל אנוכי עבדכם, עושה בריתות בכל העולם. סופר, כותב ספרי תורה, תפילים, מזוזות. מועל מוסמך, סופר מוסמך, שוחט ערבים, סליחה, שוחט כבשים, כן? יש לי ברוך השם תעודת כשרות של שחיטת בהמה דקר, עופות. שוחט, אני לא מתעסק בזה, כי הזוהר הקדוש אומר, מי שמתעסק בשחיטה לא יהיה חזן. לא יהיה חזן, למה? כי השוחט מעורר את הדין. וחזן צריך להפוך את הדין לרחמים. ואם הוא עוסק בדינים בשחיטה, זה לא טוב שהוא יהיה חזן. ואנוכי עבדכם הרבה חזן, אז אני לא מתעסק בשחיטה. אז למה זה טוב לעשות המצווה הזאת? כי הזוהר הקדוש אומר, שימו לב, אומר רבי שמעון בר יוחאי, כל מצווה שלא קיימת בחיים שלך, אתה תחזור עליה בגלגול. הבנת את זה, אח שלי? כתבת מזוזה פעם בחיים שלך? יש מצווה לכתוב, כתבת מה מזוזות בתיך, משעריך. אתה מועל, מלת את הבן שלך? לא, הבאתי מועל ושילמתי לו כסף, הרב. אז בסדר, זה לא נופל. כי מינית אותו שליח למול את בנך. זה טוב מאוד. עשית כיסוי דם באפר, שחטת את העוף, לקחת האפר אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לחסות דם באפר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על השחיטה. עשית את המצוות הנדירות האלו? עשית מצוות שילוח הקרן, אח שלי היקר? ראית יונה, באת בלילה, אמרת לשם יחוד קודשה תוריך ושריטה, הרי ניבא לקיים מצוות עשה מן התורה של שלח תשלח את האם. איזה הבטחות יש בתורה. שילוח הקרן, אתה לא משלם כלום, מצווה קלה שבקלות. תראו מה אומר במדרש, קלה שבקלות, ואתה זוכה לאישה, אתה זוכה לבית, אתה זוכה לפריה וריביה, זוכה לפרנסה, לשפע, זוכה לאריכות ימים. מצוות שלא חכן, היונה. זה בדיוק הזמן, דרך אגב, במאמר מוסגר, אולי ניגע בזה בהמשך. מצוות שלא חכן, עכשיו חודש האביב, זה בדיוק הזמן שהיונים הם פרים ורבים, עכשיו בזמן הזה ממש ממש חזק. לעזרת השם נדבר, ומטילות הרבה ביצים ופרוחים, יש מצווה גדולה. והזוהר קורא לזה תיקון פגם הברית גדול מאוד. זה תיקון היסוד מאוד מאוד גדול, היסוד מצוות שילוח הקן. מאוד מאוד חשוב. סך הכל בדרך שאתם הולכים, תרימו את העיניים. גם אישה מחויבת בשילוח הקן, בדיוק כמו גבר. ונשים עקרות נפקדו, 17 שנים ו-15 ו-14 ו-10, נפקדו לזרע של קיימה, על ידי מצוות שילוח הקן. סתם ככה במאמר מוסגר, אולי נגענו בזה, בגלל שזה תיקון פגם הברית. היסוד גדול מאוד, אני אלמד אתכם בשתי שניות, בלי נדר, שתי שניות אני אלמד אתכם איך עושים מצוות שילוח הקן, בעזרת השם יתברך. כתוב בתורה, פרשת דברים, בספר דברים, פרשת ותצא, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך, וראית, והאם רובצת על האפרוחים, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. יש מצוות עשה מן התורה לשלח את האם. אתה יודע מה זה להפריח את היונה מעל הגוזלים שלה? אתה יודע באיזה צער גדול היא נמצאת? והתורה אמרה, צער בעלי חיים, איסור מן התורה. אסור לצער בעלי חיים. אז איך אתה אומר לי, אבא, עכשיו לשלח את האמא? ואם אתה לוקח לה את הגוזלים, עוד יותר גדול, אומר הזוהר הקדוש. אבל בתנאי שאתה תגדל אותם, יהיה לך, אתה יודע איך עושים את העניין הזה. יש מישהו לקח את הגוזלים והמתו לו בבית. זה לא טוב. זה לא טוב, כתוב ברחמיו על כל מעשיו. אם אדם לוקח את הגוזלים, הוא צריך להיות אחראי עליהם, איך לגדל אותם,
כמו שצריך. ואם הוא לקח וגידל ועשה כל מה שצריך, עשה את המצווה בשלמות. אבל עיקר הדין, בסדר? מה עיקר הדין? לבוא בלילה. דבר ראשון, מצוות שילוח הכסף בלילה. קודם כל תדעו, זה תיקון גם הברית עצום ביותר. אדם שנחשד בעוון זרע לבטלה, הוא פגם הרבה הרבה בשכינה הקדושה. והזוהר הקדוש אומר, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך. את הבנים תיקח לך, את הזרע לבטלה, כל מה שאדם פגם וקלקל, הוא מלקט הרבה מזה. עד כדי כך שהתורה מבטיחה, אישה טובה, בית טוב, וזרע של קיימה ואריכות ימים. זה מצוות עשה מן התורה, ויש רבי שמעון בר יוחאי שאומר בירושלמי, כל מצווה שראית שבני האדם ידיהם רפויות ממנה, הכוונה שלא נזרים בה, אתה נותן שכר כנגד כל העולם. וזאת נקראת מצווה נדירה. אם אני אשאל פה מכל הקהל היקר הזה, 100 איש, בן פורת יוסף, שמוסיף עליכם מיליונים, אמן, נגיד, מי פה קיים מצוות שלא חכה? ירים את היד. אף אחד. תביא לי כוס מים צדיק, אפילו שתי כוסות. תודה רבה צדיק. מצווה קשה. מה אתה אומר? מצווה קשה. מצווה קלה שבקלות. אני אוהב אותך, אהבה גדולה, אני חולק על כבודו. קלה שבקלות. הוא צריך לדעת מתי לקחת... הנה, נסביר. כי אם יש לה ביצים, הוא צריך להשאיר אותה עד שימצאו אפרוחים. לא, גם על הביצים. תקביע את הביצים, שלח את האמא. תקביע את הביצים, תכוון לסגוד בהם, אתה עושה אגבה. באגבה הזאת אני מכוון לסגוד בביצים, ותניח, זהו, את רצון. עכשיו תבקש מה שאתה רוצה. עכשיו תגיד לי, רצון מפניך, אדוני אלוהינו לבותינו, שתזכנו לבית חדש, כמו שהתורה הבטיחה, כי תבנה בית חדש. שם יכלה למצוות שלא תקן. ובעזרת השם שאתה יפקוד אותנו לבנים שרים, צדיקים, אמן, לפרנסה ושפע. מי שלא נשוי צריך אישה, בעזרת השם אישה טובה. תודה צדיק. אז בעזרת השם יתברך, היא קלה שבקלות. מה צדיק? גם להרים את זה ולהניח. להרים ולהניח, זהו, קיימת את המצווה. ושיש בו זרים? אם אדם רוצה ויכול, זה הדבר הכי חשוב, גדול מאוד, אבל שולחן ערוך עיקר הדין, רבותם. איך אני מקיים מצוות שלא חכם? קודם כל צריך שזה יהיה בלילה. למה בלילה? איך קוראים לך צדיק? שלם. שלם למה בלילה? אומר פה החכם שהיא לא תברח. למה בלילה? מה אתה אומר שלם? כי התורה אמרה, שלח תשלח את האם. והאמא דוגרת רק בלילה. ביום זה הזכר. בלילה זה הנקבה. ואם אתה עושה את זה אחרי חצות בלילה, עוד יותר גדול. זה יתקן, ואתה ער עד חצות, זה אומר היום 12:40. אחרי 12:40 זה נקרא תיקון חצות. זה תיקון היסוד חשוב מאוד. שמי שזוכה לעשות שילוח הקן, אומר הזוהר הקדוש, אפילו נגזר עליו למות, מתבטל את הגזרה. תראו איזה מצווה. וזה רק ביונה שהיא קשרה. מותר בפיך. כל היונות בר, חומות האלו, כולם קשרות. הציפורי דרור, כולם קשרות. היונות בית, כל היונות, הם כולם קשרות. למצוות שילוח הקן. שאר הסוגים, לא להתעסק איתם. כן. עכשיו, למעשה, הנה אני מסביר. איך מבצעים את זה להלכה ולמעשה, רבותיי? ותדעו לכם עכשיו, הגגות מלאים, עצים מלאים, זה הזמן שהיונים מקננות ומטילות את הביצים. ומי שעושה את זה, אמרתי, יש הבטחה בזוהר הקדוש לבנים זכרים, לזוגיות, לבית חדש ואריכות ימים. ואני אומר לכם, מעיד עליי שמיים בארץ פה במקום הקדוש הזה, שהרבה נשים עקרות נפקדו לזרע של קיימה. כי המדרש אומר, שימו לב מה כתוב בילקוט שמעוני, פרשת כי תצא, כתוב נשבע הקדוש ברוך הוא, בשמו הגדול. הוא עקר, היא עקרה, אם עשו שילוח הקן, אני נותן להם בן זכר. ויש סגולה, אם אני המועל, זה בדוק שאתם זוכים לבנים. עזרת השם יתברך. וזה בדוק, רבותיי, רואים ניסים ונפלאות. אז ככה המצווה. בלילה קודם כל אמרנו, מהשקיעה, מצאת כוכבים, האמא נמצאת, הזכר הלך, האמא בא, הנקבה. לפני שאני עולה לעץ, לגג, מה שזה, אני אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. קודם כל עושה תשובה, שצדיק יעשה שלא חכה. למה התחלנו מקודם את השיעור בתשובה? שאם אדם פגם וקלקל, שידע נאמנה, כשהוא לומד תורה ועושה מצוות, שזה לא ילך לנחש.
כי אם רשע עושה מצווה, אז האור של המצווה הולך לנחש, הולך לסטרא אחרא. כי האדם הוא עכשיו נכשל בעבירה. היה עכשיו נכשל עם בחורה בעוון עידה זה לבטלה, עכשיו הוא רוצה לעשות שילוח וקל. מה אתם אומרים? זה קשה, זה לא פשוט. אדם עכשיו רוצה להניח תפילין, נכשל בכל מיני עבירות, ראה סרטים לא צנועים, עכשיו הוא רוצה לקום להניח תפילין. צריך לעשות תשובה. אז קודם כל, לפני שאדם עושה את המצווה, ריבונו של עולם, חטאתי, עביתי, פשעתי. אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, עכשיו אתה צדיק. אני עומד ליד היונה, ליד הקן, ואני מתנה. ריבונו של עולם, אני רוצה לשלח את היונה הזאת. אם היונה תיבהל ממני, כשאני אעשה צעד, היא יכולה לראות את הצעד ברגל שלי, ובזה היא תעוף. יכול להיות שאני ארים את היד לטפס, איך שאני ארים את היד היא תעוף. אז בכל אופן שהיונה תיבהל ממני ותעוף, אני מכוון לשלח את האימא. אז כבר בכל אופן מצוות צחות כוונה, אומר מרן בסימן סמך סעיף ד', מצוות צחות כוונה, אז אני צריך לכוון שבכל אחד מהאיברים שלי שאני בא והולך, מרים את היד, או אם אני פנס בלילה, ואני עושה ליונה ככה, מגיבלת ואפה, אני מכוון שגם עם הפנס הזה אני משלח אותה. כי יש מצוות עשה מן התורה, שלח תשלח את האם. זה לא חייב לתפוס את היונה. מספיק שאני מפריח אותה מהקן. אם הצלחתי לתפוס אותה ואני מעיף אותה, אשריך. אבל לא חייב. ומי שכן מצליח לתפוס את האמא, שיכוון, אני לא זוכה ביונה. למה? כי התורה אמרה, לא תיקח האם על הבנים. אם תפסת את האמא ולא קיבלת שלא לזכות בה, אז אתה נכנס לבעיה, לאיסור מן התורה. עכשיו תפסתי אותה, אז אני זוכה בה. אז אני מכוון שלא לזכות בה. מה שאני תופס אותה זה רק לשלח אותה, לקיים את המצווה מן התורה. ויש אומרים שאפילו לא תתפוס אותה. יש אומרים לכתחיל לזה, אלא אני עושה ליונה ככה ויפה. ואז אני עולה, לוקח את האפרוחים או את הביצים, ומקביע אותם 30 סנטים. 24 סנטים זה 3 טפחים. טפח זה 8. 8 כפול 3, 24. אני מקביע את האפרוחים ככה הגבעה, ואני מכוון לזכות. אני אומר, ריבונו של עולם, אני זוכה בהם. מוריד את זה על הקן, מבקש מה שאתה רוצה. עכשיו יש לך הזדמנות גדולה לבקש על אריכות ימים, לזכות לזרע שקיימה, לבן זכר, לרפואה, גם לרפואה. למה לרפואה? תראו מה אומר הזוהר הקדוש. מי שלא עלינו לא עליכם הוא חולה, יעשו לו מצוות שילוח הקן. כי התורה אמרה, למען ייטב לך וארכת הימים. יש סגולה גדולה מאוד, וזה בדוק, שאדם יזכה לאריכות ימים על ידי מצוות שילוח הקן. מי שעומד למות לא עלינו לא עליכם, אז אני אהיה שליח שלו במצוות שילוח הקן, ואני אעשה את זה לרפואתו. ריבונו של עולם, אני שליח של פלוני בן פלונית במצוות שילוח הקן. ואז אני עושה לו את המצווה הזאת, ויהיה לו רפואה שלמה. זה חזק ביותר, חזק ביותר. כן, צדיק, אם יש שאלות בעניין, לשאול. תכף אני אענה. מה אתה אומר? זה לא משנה אם זו תיונה שאני מטפל בה יום-יום. שאלה יפה. הרב, אם יש לי שובח ליד הבית, שובח של יונים, או שאני מגדל יונים, אין מצווה בזה. אין מצווה. כי קרא כן ציפור לפניך בדרך. זאת אומרת, לא יונה של בעלים, אלא יונה מופקרת. ואפילו היא עשתה לי את הקן על החלון. יש לי מצוות עשה מן התורה לשלח את האם. שחרר אותה אל הבעלים. מה זאת אומרת? יש לו שובח בגינה, בסדר? יש לו שובח בגינה. הם שמה בגינה, בשובח, הולכות וחוזרות, זה נקרא שיש לבעלים. מה צדיק? הבית שלי יפה מאוד, אשריך. חזק וברוך. אמת, אמת צדיק. תראו מה אומר פה היהודי היקר הזה. הוא אומר, הבית שלך זה לא דרך, כי כרגע ציפור לפניך בדרך, והוא עומד סתם לבצים, שלח, תשלח את האם. הוא אומר, הבית שלך זה לא דרך. אז באמת ככה, הפוסקים העלו שהחלון שלי, אני מפקיר אותו. אני לא חפץ שעל החלון שלי תהיה יונה עם גוזלים ואפרוחים, למה? בבצים? כי היא עושה הרבה קינים, פשפשים. והאדם דוחה את זה בשתי ידיים, זה נקרא, הוא דוחה את זה בשתי ידיים, הוא לא חפץ שהיא תעשה לו כן. אז הרשות שלי בחלון, לא קניתי את זה. נכון שהגמרא אומרת, אדם קונה ברשותו. זאת אומרת, שאם יש משהו ברשות שלי, אז אני קניתי את זה, זה שלי. פה אני נקרא דוחה את זה בשתי ידיים. למה אני לא חפץ בלכלוך הזה?
אתם רואים מה קורה לכל מיני נשים שהיונה עושה להם כן על החלום, הם מטטים את זה, זורקים את זה, הם לא מבינים שבורא עולם הביא להם מתנה לבית. הביא להם מתנה לבית, ולכן עושה מצוות שילוח הקן. לשילוח הקן אין ברכה. לא מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על שילוח הקן. אין ברכה על זה. למה? שם האדם יבוא ויגבר דעוף לפני. אז הברכה תהיה ברכה לבטלה. אז לכן הפוסקים האלו לא מברכים על מצוות שילוח הקן, אף על פי שהיא מצווה נדירה וחשובה. שאל פה היהודי היקר, מה עושים עם הביצים? את הביצים עצמם אתה יכול לקחת ולשים את זה בקוס, שים צבר גפן, שים את הביצים, שים את זה עוד צבר גפן, שים את זה בפינה בבית. יש בזה עניין גדול שרואים את זה, זה נקרא חפצה דמצווה, חפץ של מצווה. ואז כל פעם שזה נמצא, השם זוכר את המצווה הזאת שעשיתי, וייתן לי ברכה עליה. להבדיל, להבדיל, אם אדם גנב איזה תמונה, גנב איזה לא עלינו לא עליכם שולחן, או גנב כסף וגנב איזה שולחן, גנב כסף וגנב איזה משהו וזה עכשיו בבית. הדבר הזה, יש שיטה בפוסקים שהוא נקרא גנוב, אז הדבר הזה מקטרג עליו כל הזמן. להבדיל במצווה שהבאת את הביצים הביתה ורואים את הביצים, יש מי שמלמד עליך זכות. הנה הוא עשה מצוות שלא חכם. אז אמרנו בעזרת השם לשמור את זה, ומי שרוצה לאכול את הביצים, יכול לאכול את הביצים. ומי ששואל אותי, אדרבה. יש בזה עניין גדול, למה? כתוב שלח תשלח את האם ואת האפרוחים או את הביצים תיקח לך. מה זה לך? שיטה גדולה בפוסקים שאם אני לא לוקח את זה בשבילי, אלא סתם לקחתי את זה, לא קיימת מצווה. התורה אומרת לך. כי כרגע ציפור לבלב עוד איך שלך תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. לך ולא לכלבים שלך. ככה אומרת הגמרא. מה אתה שואל צבי? מה, לאכול ביצה של תרנגולת? למה לא? אה, לאכול ביצה של תרנגולת? זה גדול, זה קטן, אח שלי, אין שום הבדל. אין שום הבדל, רק פשוט אדם אומר מה, איזה ביצה קטנה, מה אני אעשה איתה? עכשיו, בשביל המצווה, תאכל. זה אותו דבר בדיוק, צדיק. רק התרגלת לעוף, לביצים הגדולות. שים את הביצים הגדולות, גם תלמוד. אבל צריך לבדוק אותה, מול השמש. צריך לבדוק, אמת, ייזהר מאוד שלא ידע. אמת, שלא ידע. מפרוח, לא צריך שמש. אם יש מפרוח, אתה תראה אותו. הוא לא מתחבר. אל תדאג. רק שלא התחיל להעדיף, שלא התחיל דם. צריך להיזהר מהדם, כן? כי אסור, לא תאכלו את הדם. כן, צדיק. אין שום בעיה. אז אם תפסת אותה לפני שזה התחיל עם הדם, מתי זה? כשאתה רואה דם. מה צדיק? לא גורם לצער. שאלה יפה. תכף תשמור אותה עוד קצת. הוא שאל אם זה לא גורם לצער. תשמור את השאלה הזאת, אני אחריו עונה לך. אני רק אומר שמעיית השני, כן. מה שקורה כשמטילות אותם, ורק אחרי שהן מתחילות לדבור עליהן. זאת אומרת, לפני שהן יוזבת אותם, היא חוזרת לדבור עליהן. ברגע שהיא חוזרת לדבור עליהן, היא מכניסה להם את החיים. בעצם היא מכניסה לדולה. אבל זה לא לוקח ברגע, צדיק. לוקח זמן עד שזה מכניע, עד שנהיה אדם. יש כמה ימים, צדיק. אז יפה, תפסתי אותה ביום השני, ביום השלישי. הבנת? בזמן הזה, הביצים אין שום בעיה לאכול אותם. אין בעיה לאכול, צדיק. תיכנס למחסן, תראה שאין ביצים, תבוא למחרת, תראה ש... לכן אמרתי... יפה, אפשר לראות בדיוק, כמו שאתה אומר, יפה מאוד, ואם תפסתי את זה בזמן הזה, אני גם יכול לאכול את זה. בסדר? יפה, עכשיו הוא שואל, מה שאלת, צדיק? שאלתי אם זה לא גורם לצער ליונה שהולכים לה. הוא שואל אם זה לא גורם צער ליונה. באמת, אתם יודעים, כשלמדתי את הזוהר הקדוש, אז שאלתי באמת השאלה שאתה שואל. מה, ריבונו של עולם, אתה ציווית בתורה לא לעשות צער לשום בריאה. אז איך זה יכול להיות שאצל היונה, איך יכול להיות אצל היונה, אני קוראים לצער הגדול. אז תשמעו מה אומר הזוהר הקדוש. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יש מלאך בשמיים. קוראים למלאך הזה סנדלפון. סנדלפון זה מלאך שהוא ממונה על כל העופות בעולם. זה מה שאתם רואים בפרק שירה, תרנגול מה אומר, סנונית מה אומרת, דרור מה אומר, אבז מה אומר, טבס מה אומר. מה זה מה אומר? מה ראית פעם טבס מדבר, סנונית מדברת, ראית יונה מדברת? מה זה מה אומר? אז הזוהר הקדוש מסביר שכל אוף שיש בעולם, יש מלאך אחד גדול, אדיר מאוד בשמיים, שהוא ממונה על כל העופות. וסנדלפון שמו.
סנדפון שמו. אומר הזוהר הקדוש, שאתה לוקח את האפרוחים לאמא, אתה לוקח את האמא, משלח אותה, ואתה בא לוקח לה את האפרוחים, כשהיא רואה את זה, היא מתחילה להשתגע. היא משתגעת מצער. אני אומר לכם, אני אנוכי עבדכם, קיימתי את המצווה הזאת אולי 500 פעמים. בלי נדר. 500 פעמים, למעלה מ-500 פעמים. בסייעת הנשמיים. זה מצווה אדירה, ויש בזה הרבה הרבה דברים על פי הקבלה. זוכים לחוכמה מן הבדל, יש בזה דברים הרבה הרבה על פי הסוד. מאוד מאוד, כי אנוכי עבדכם גם הייתי שליח גם של הרבה אנשים. קשים אלי אנשים מכל מיני מקומות, הרב תהיה שליח שלי במצוות שלא חכם. כי פרסמנו אז בזמנו, פרסמנו שמי שרוצה שאני יהיה שליח שלו, יש לי כל אלה אברכים. והכל אלה במצב השם יעזור. ועד היום השם יעזור. אז מה אמרתי, מה אני אעשה? אמרתי, אני אפרסם, כל מי שרוצה שלא חכם, ייתן 300 שקל לאברכים. יש לי הרבה אברכים, וכל אברך מקבל סוף חודש 1,800 או 2,000 שקל. אז היה בעיה של התורמים, זה לא נתן, הוא לא נתן, היה לי איזה חיסרון גירעון של כמה אלפים. מה אני עושה? אמרתי, אני אצא שליח של עם ישראל. אז אני אהיה שליח של עם ישראל בשילוח הקהל, וכל מי שייתן 300 שקל אני אעשה שליחות. והרני ממנה אותך, הוא אומר לי, הרני ממנה אותך לשליח, ועושה הפקדה של 300 שקל לטובת האברכים, וככה ברוך השם הייתי זוכר פרנס גם את האברכים, וגם הייתי שליח של הרבה אנשים. והרבה אנשים התקשרו אליי, שלא זכו לי ילדים שנים, אמרו לי הרב, מהיום שעשית את השילוח הקהל, חודש ימים לא עברו, וכבר זכו להיפקד בזרע של קיימה. וזוכים לרפואה, וזוכים לאריכות ימים, וזוכים לבית חדש. יש יהודי יקר, מהתקווה, קוראים לו יעקב. יעקב, משהו, שכחתי את השם משפחה. היהודי היקר הזה, הוא היה בתור משהו נרשמים לבית. היה בתור של מאות אנשים. אומר לי, הרב, אני רוצה שתהיה שליח שלי, עשיתי לו את זה. אחרי שבועיים מתקשרים אליו, בן אדם חכה בתור, יש איזה 400 איש חכים לבית. והוא אחרי 400 איש, יש לו הרבה זמן, אמרו לו, תצטרך לחכות שנים. עד שהתפנה בית. אחרי שבועיים שעשיתי לו את השידור הקרן, גשו אליו, בוא לא בוא תיקח בית. משהו מדהים. זה פלא פלאות. גם בעניין של זרע של קיימה, גם בעניין של, בעזרת השם, זוגיות, אדם שרוצה אישה, אי אפשר להיפקד בזרע של קיימה. בלי אישה, אדם מזכה גם לזוגיות. יש בזה דברים גדולים מאוד. אז בעזרת השם התברך, המלאך הזה, שאלתי שאלה, אבל לא ענית לי. יש בשמיים מלאך סנדפון, שהיונה בצער והיא משתגעת, המלאך הזה עולה לכיסא הכבוד ואומר ריבונו של עולם, תראה מה הבן שלך עושה ליונה, תראה איזה צער גדול לי, לקחו לה את הילדים. אז הקדוש ברוך הוא מתעורר ברחמיו הרבים לגאול את עם ישראל, ואומר, הבנים שלי 2,000 שנה בגלות, 2,000 שנה גלות קשה, שרופים בדמים, באונסים, ברציחות, בדברים קשים. הילדים שלי בגלות בצער גדול, מישהו יתעורר עליהם ללמד עליהם זכות? אמר הקדוש ברוך הוא, למעני, למעני אעשה, ואז הקדוש ברוך הוא מתעורר לגאול את עם ישראל. ואז אומר הזוהר הקדוש, יש אחד בשמיים שקוראים לו כאן ציפור. כאן ציפור. וזה הקן של הציפור. מי יושב בהיכל הזה? אומר הזוהר הקדוש, משיח. זה משיח, כאן ציפור. מי יושב בהיכל הזה? משיח צדקנו. כשיהודי עולה לעץ, או אישה שפותחת את החלום והיא רוצה לעשות שילוח הקן, היא מעוררת את המלאך סנדפון, הוא מלמד חובה, הקדוש ברוך הוא מתעורר ומלמד זכות על עם ישראל, ואז מעורר את המשיח לצאת מכאן ציפור, ומקרב את המשיח עוד כמה צעדים לגאול את עם ישראל. בשכר הזה אומר הקדוש ברוך הוא, על ההתעוררות הזאת שעשית בשמיים, אני נותן לך בן זכר, אני נותן לך שלום בית, אני נותן לך אישה, אני נותן לך אריכות ימים, אני נותן לך רפואה, נותן לך פרנסה. תראו איזה ברכה גדולה. מצווה קלה שבקלות. אף אחד לא קיים את המצווה פה, מאמין אולי יש אחד, שתיים, עם ישראל צנועים וצדיקים, לא מספרים. אבל תדעו לכם, שאם אדם לא יקיים את המצווה הזאת, ובגלגול שעבר הוא לא קיים אותה, הוא יצטרך לחזור ולקיים אותה שוב פעם. זאת אומרת, כל מצווה שלא קיימנו, יצטרך לחזור בגלגול שוב פעם לקיים אותה. לפחות פעם אחת בחיים אדם יזהר לקיים את המצווה. אז בעזרת השם כל אחד ישתדל לפתוח את העיניים איפה שהוא גר, בסביבה, להרים את העיניים בעצים, ראית את היונה יורדת, איך היא מרימה את הזרדים, לראות את זרד בפה, איך היא יפה, חפש לאן היא יפה, תסתכל רגע, תרים את העיניים, זו מצווה גדולה מאוד, בין איש, בין אישה, בעזרת השם יתברך. עכשיו מה אתם אומרים, אני הולך עם אבא בדרך, אני רואה כן, שואל מרן עובדיה עליו השלום, מרן עובדיה שואל בשולחן ערוך, מי יעשה את המצווה, אני או אבא?
מה אתם אומרים? אתם יודעים, כתוב, יש כלל שאומר, חייך קודמים. אני ואבא הולכים בדרך, ראינו שילוח הקניון, אני ראיתי. אז נשאלת שאלה, אני אכבד את אבא שיעלה? או שאני אעשה את המצווה? מי יעשה את המצווה? בהצבעה, בהצבעה, נעשה בהצבעה. כן, צדיק, אתם לא תסבירו. אתה נעשה ותכוון על האבא. אני אעשה ותכוון על האבא? אולי האבא מבוגר לא יכול לעלות. אבל האבא גם עשה את המצווה. גם אם לא, אפשר להגיד, גם אם לא, אז נחזק. מה אתם אומרים? תראו, אם אני מכבד את האבא לעשות, אז מה כתוב? כיבוד הורים. ואז כתוב למען ירחון ימיכם על האדמה. ואם אני אעשה שילוח הקן, גם כתוב למען ייטב לך וארך את הימים. אז מה עדיף לי לעשות? דרך אגב, יש מצב שאני ואבא שנינו נעשה את שילוח הקן? יש מצב כזה? מי יכול לציין לי דוגמה? אבא אם אני אותי שליח. מה צדיק? אבא אם אני אותי שליח, ואני אעשה את המצווה. לא, אני מדבר בפועל, אמת. אבל אם אני שליח שלו, הוא עושה את המצווה. שתדע, צדיק, אני רוצה שתדעו. אדם שממנה אותך שליח, אתה עושה את המצווה. מי שנתן לי 300 שקלים לכולל, לאברכים, ועשיתי בשבילו את המצווה, אתם יודעים מה אני אומר? היונה נמצאת עכשיו על העץ, ואני אומר, ריבונו של עולם, הרי לי שליח של מיטל בת שרה. בסדר? ואני אומר, לשם איחוד קודשה ואיחוד שחית, ריבונו של עולם, כל מה שצריך, כל מה שצריך, ולשם איחוד הכל, ואני אומר, הרי לי שליח שלה. כשאני מפריח את היונה, ואני מקביע את הגוזלים, אני אומר, ידי כי ידה של מיטל בת שרה, ואני מקביע את האפרוחים או את הביצים ומוריד. וכשאני מוריד אז אני אומר לי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואבותינו שתתמלא ברחמים על כל עמך בית ישראל בפרט ובמיוחד על מי ששלח אותי ומינה אותי להיות שליח שלו בשילוח הקן ותברך אותו בבית חדש, בזוגיות מושלמת, זרע של קיימא, פרנסה טובה, חיים טובים ומאושרים, אמן. קיימתי את המצווה בשלמות. של מי המצווה הזאת? של מיטל, לא שלי. אז זה לך, אנחנו ערבים זה לזה, אני שליח שלה. כן. אז עכשיו בדיוק, הוא אומר רגע, אבל כתוב כי יקרה וכו', זה יהיה לך, את הבנים תיקח לך. אז אם אני ואבא רוצים, אז איך אתה תהיה שליח של אבא? שליח של אבא בסדר, הוא יזכה, אבל איך אתה גם תזכה? יש עצה, תדעו, יש עצה, יש את העצות חזקות, איך לזכות לזה? קח את הביצים, תגן אותה, אבל מה זה יעזור? זה תעשה בגלל המזון שלי. תרים אותה על הכתפיים. תרים את אבא על הכתפיים, בסדר? מה אתה אומר שלי, יקר? ביצה. חזק, אמת, תודה. אשריך, תראו מה הוא אמר. צדיק, מה הוא אמר? הוא אמר כל אחד ביצה. כל אחד, ביצה. כתוב במשנה, כי יקרא כאן ציפור לפניך. כאן אפילו גוזל אחד, אפילו ביצה אחת, אתה מקיים את המצווה. אז אני יכול לעשות דבר כזה, לשלח את האמא, ואבא יעשה הקבעה ואני אקבעה. אבל חסר פה בכל זאת, זה לא מושלם. למה? כי אני שילחתי, בדיוק. אני שילחתי, אבא הקביע אחד, אני הקבעתי אחד. אבל אבא לא עשה שילוח הקן. מה אתה אומר, מפעל על החברה ועל התפילה? אבל היא תיבהל מאחד מאיתנו, אין מצב שהיא תיבהל משתנו. יהיה זה משהו או אני או אבא, נצליח להפריח אותה. אני אגיד לכם שיטה פשוטה. לכל הדעות, מה אפשר לעשות, ולא רק לאבא, אפילו 100 פעמים, עשית שילוח הקן, אחר כך תזכה את החבר, הוא יעשה, זכה את האבא, זכה את אחיך, זכה את אחותך, מצווה גדולה, כן אחי. יש פתרון עם השילוח. יש פתרון, בכבוד. אם אני ואתה שחורדים מולץ, ואני ואתה מוכים כף מאחד השני ביד, אז מוכים את היונה, שם יצא מחרש. הבנתי, יפה, איך השם שלך? גיא היקר אומר ככה, הרב אנחנו נעמוד מתחת לקן וניתן כיף חזק, היונה היא תעוף מהכיף, מהכפה, מהרש, נכון? שנינו שילחנו את היונה. יפה. בסדר, אז זה הכל ברור, אשר לך גם. כמו שתשאל, יש שני אנשים לבניין, תוצא בחוץ ונקרא למישהו. כנס איתו ביחד. מי נכנס, עצירי? כנס איתו ביחד. זה הכוונה שלי, הוא לא בעל דעת עצמו, הוא בעל דעת שהזמין אותו. הבנתי, בסדר. אז ככה, רבותי, הדבר הכי פשוט, פשוט, על הפשוט. כתוב בתורה, שלח תשלח את האם. מה זה שלח תשלח? אומרת הגמרא בבא מציעא בדף למד, אפילו 100 פעמים אתה מקיים מצוות שילוח הקן. כמו שכתוב אצל העני, פתוח תפתח, נתון תיתן, עשר תעשר. מה זה העניין של הכפל? ענק תעניק. למה זה כפול? ללמדך שאפילו 100 פעמים
אדם נתן צדקה לעני, נכנס עני, מקבץ עם היד, שמת לו צדקה. שמתי לו צדקה, הוא עשה סיבוב בבית כנסת, עשה כל הסיבוב, בא אליי עוד הפעם. מה אתה אומר לו? נתתי לך כבר. לא. לא, הצדיק נסתר. תן לו עוד הפעם. התורה אמרה, פתוח, תפתח. נתון, תיתן. הבעל שם טוב הקדוש היה אומר, אני בדווקא נותן שתיים פעמיים. למה? הוא אומר, פעם אחת אני נותן כי אני מרחם, גם אם לא היה ציווי בתורה הייתי נותן, ופעם שנייה זה השם ציווה. אז גם בשילוח הקן, אני עושה שילוח הקן, אני אעשה הגבה ואני אחזיר את זה לקן, אני ארד מהעץ ואני אגיד, ריבונו של עולם, אני מפקיר את הקן. אני מפקיר את זה. עכשיו אפשר לעשות שוב פעם. שזכיתי בביצים הם שלי. אף אחד לא יכול לעשות שילוח הקן, עכשיו הם שלי. אבל אם אני אומר, ריבונו של עולם, אני מפקיר את הביצים, מפקיר את היונה, היא תחזור עוד הפעם. אל תהרוס לה את הקן. רק תגבי, את קן את המצווה, תניח, תרד, היא תחזור עוד הפעם, תגיד, ריבונו של עולם, אני מפקיר את זה. תביא חבר, תגיד לו, בוא, יש פה שילוח הקן, בוא תעשה מצווה. תביא אמא, אבא, מי שתרצה לזכות אותם, אריכות ימים, זקנה ושיבה טובה, בית חדש, זרע של קיימה, פרנסה, אריכות ימים, רפואה שלמה, איך שתרצה. תודה רבה, צדיק. אז יש בזה שיטה פשוטה, נכון? נפקיר את זה. אם אני עושה הפקרה, אחר כך זה לכל הדעות. יש שאלות? כן. כן, אחי. אם יש לי קונטיינר בחצר. כן. ויש שם היונה. זה לי... הקונטיינר פתוח. כן. אני נכנסת, היא יושבת. אפשר לעשות שלא רגע. כן. אין בזה שום בעיה, בעזרת השם יברך. שאלה. כן. אמרת על פה באים כמעט הרבה. ועושים סיבור, באמצע תפילה, באמצע חזרה, זה מוסיח את דעתך. כן. אתה עומד, עונה אמן, ברוך הוא ברוך שמו, בתפילת 18, והוא עובר, עושה לך ככה מולך. איפה תשים את הראש? בתפילה או אצלו? אני מסכים. אני מסכים שאני עובר באמצע תפילה, זה מוסיח את הדעת, זה מבלבל, אבל תדע צדיק. זה נכון, בתפילת 18 בחזרה אסור להם, אסור, הלכה בשולחן ערוך, לבקש מהם שימתינו. אבל הדבר הפשוט שלך קל, תכין את השקלים לידך, בא, ניתן לו, תושיט את היד, תמשיך ברחוב הרשמו, אמן, תן לו, תן לו שיתקדם בחיים טובים. אל תתחיל להוציא ולחשוב ולחפש ולפרוט ולעשות. מלפני שיהיה לך תיק קטן, זה של הצדקה, נרדיק כמו של אבא של הבן איש חי. כל הצדיקים נזהו בזה. וכשבא, אני תוציא, תיתן לו. רבי אליעזר הגדול אמר, ואני בצדק, אחזה בניך. בצדקה, אני אזכה לקבל בני שכינה. שנעצור את החזן, שהוא יעלה לטבע, יש לי פה... זה בסוף, זה לפני עלינו שבח. השם ישמור עליכם. אז בעזרת השם רבותיי, זכיתם לקבל מתנה יפה. מתנה יפה. קודם כל, זה תיקון, כן, לחפש כנים, אמת. אתה הולך בדרך, תרים את העיניים, תחפש, כן צדיק? זה שאלה, אבל רגע, צדיק, איך קוראים לך בחילה גאי? איך קוראים לך צדיק? כן. מרתיה? מרתיה, תכף גיא מסיים, אני רוצה שתשאל את השאלה הזאת. כי זו שאלה בפוסקים. בסדר? אם לחפש. אם לחפש כן, זה עדיין מצווה. כי התורה אמרה, כי יקרה כאן ציפור. מה זה יקרה? מלשון מקרה. אתה הולך בדרך, אתה רואה יונה. אז זה גם מצוות עשה מן התורה? תשמור את השאלה, טוב? כן, גיא. אני יכול אמרת, איך אני אמרתי, למי לתת את המחסות? כן. אמת, עבירה, אל תעשה. לא עושה את זה, וכאילו... אני לא אסרב לו, אני אעשה טיול, אני אחזור, מותר לי להגיד לו אבא יעשה הוא, או אין לו. כן. אם אבא שלח אותך, הוא שואל איזה דבר מסוים וזה לא טוב, קנה לי סיגרות, קנה לי עיתון, כן? קנה לי סכין גילוח. אסור, אני אביא לו את זה, הוא יתגלח, אני אשליח לעבירה. כן? שילוח הקן זה מצוות עשה מן התורה, אמת? הבנתי, אז אתה שואל, גיא שואל שאלה כזאת. הרי יש מצווה לאדם כל הזמן ללמוד תורה, וכל הזמן לעשות מצווה. אם אני אתן לאבא, אז אני מתבטל, ואז עכשיו יש לי איסור, כי אני מתבטל. לא, כי אני עכשיו מזכה את אבא. גדול המעשה יותר מהעושה. אף על פי שבדרך כלל אנחנו אומרים, תעשה אתה את המצווה, אל תהיה לארג' במצוות. אתה רוצה להיות לארג', תהיה בדברים אחרים.
במצוות אל תהיה לארג', כי אדם יגיע לעולם הבא, הוא יהיה חסר במצוות, יהיה לו צער גדול מאוד. לא עלינו, לא עליכם. ולכן פה אני מזכה את אבא, אני עושה כיבוד הורים. כל רגע שאבא מקיים את המצווה, אני מקיים מצוות כיבוד הורים. אני לא מתבטל. המצווה הזאת עומדת לי. הוא שאל פה שאלה יפה. כתוב בתורה כי כרגע הציפור לפניך בדרך, בהם רובצת על האפרוחים. אם אני מחפש, זה לא מקרה. אם אני מחפש את הכן, אז זה כבר לא מקרה. רבותיי, זה מחלוקת הזוהר והגמרא. והזוהר הקדוש אומר, קום, לך תחפש את המצווה הזאת. שלא תחזור עליה בגלגול. אם לא קיימת ונפטרת מן העולם, אתה תחזור עליה בגלגול. אם בגלגולים שעברו לא קיימת את המצווה הזאת, אתה ודאי חוזר בגלגול. גלגול לא חוזרים רק על גזל, לא רק על עבירות שהאדם עשה, אלא גלגול גם על מצוות שהאדם לא קיים אותם, אז בעולמות העליונים הנשמה שלו חסרה מזה. ולמעלה אי אפשר לקיים מצוות שלא חכם. למעלה אתה לא יכול להניח תפילין. אישה שלא שמרה טהרת המשפחה, שהיא תיפטר מן העולם, יהיה לה צער גדול מאוד. היא לא תוכל ליהנות מהמקום הזה, מההשפעה הטובה הזאת של טהרת המשפחה. כל התרי"ג מצוות. מה צדיק? אמת. אמת. והוא התחנן על זה ואמר, בונו שלה, בתור ציפור, אני רוצה להיכנס לארץ הקדושה. אני רוצה להיכנס. אבל זה עוד, יש שם הרבה הרבה תירוצים, אבל מי שלא קיים מצווה, חוזר עליה. אמת. אתה יודע שאתה ניצוץ ממשה רבנו? אני מניצוץ. כל מה שאנחנו מקיימים, הכל שייך למשה רבנו. לכן זה בסייעתא דשמיא משה רבנו, רבן של כל ישראל. לכן תבין מה זה כוח של רב, אתה מזכה הרבים, אדם שמזכה את הרבים בדיסקים, אתם גם יכולים, לא צריך להיות רב גדול בשביל לזכות את הרבים. בסדר, הרב מזכה את הרבים בדיבורים, בדרשות. אתה יכול לחלק דיסקים, אתה יכול להפיץ כל מיני עלונים, כל זה זכות גדולה בעזרת השם. כל מה שיהיה כתוב בדיסק, כל מה שיגידו בדיסק, כל מה שיעשו את זה, זה אתה זכית את הרבים. כל מי שמזכה את הרבים, הנחל בעל ידו, זוכה לראות ניסים ונפלאות. בעזרת השם יתברך. כן, צדיק. תן לו ראשון. אין ברכה. זה מה שאמרתי, אתה מקיים את המצווה. רק מה? אמרתי לפני שאדם עושה שילוח הכן, יעשה תשובה. יגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, ויגיד, והנה אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. והנה אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. אתם יודעים מה זה והנה? וינועם זה שאור השם יתברך יהיה עליי וכל הכוונות של המצווה של שילוח הקן אני אעשה אותה בעת הזאת ולא דווקא שילוח הקן אישה רוצה להפריש חלה, רוצה להתפלל אדם רוצה להתפלל, רוצה להניח תפילין אל תניח תפילין אל תיגע בתפילין צדיק תשב ליד התפילין, חצי דקה תיתן ריבונו שלום, חטאתי, אביתי, פשעתי נכשלתי בראיות אסורות נכשלתי במחשבות אסורות נכשלתי בכיבוד הורים חטאתי בכל מה שאתה יודע, אבא. אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, והיא נועה, ותניח תפילין, תעשה את המצווה, ואז המצווה תהיה תאורה. שמען לצילותה, לצילותה מהנחשים מהקרבים. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך. יש עוד שאלות? אין שאלות. תשתדלו במצווה הזאת, עם מצווה אדירה, קיבלתם יהלום אדיר מבורא עולם. כל מי שזכה להגיע לפה היום, כל מי שצופה בנו, כל מי שרואה אותנו, שתדעו לכם שזה יהלום אדיר. ואני מבטיח, זה לא אני. זה הזוהר הקדוש, זה התורה הקדושה. כל מי שיקיים את המצווה האדירה הזאת, בעזרת השם יתברך, יראה ישועות גדולות מאוד מאוד. ואיך שאתה מסיים את המצווה, יתפלל לבורא עולם, יבקש. בונו של עולם, תחון אותי בבית, באישה, בילדים, כל אחד מה שהוא צריך לפי ענייניו, לרפואה, לחיים, בעזרת השם יתברך. כן, צדיק. אתה מאמין לי שזה הנושא של השיעור שלנו? לא, אני עוד לא התחלתי לדבר עליו. יצא שהתגרגלנו, ברוך השם, וזכינו ללמוד על שילוח הקן. רבותיי, באמת, המאסטר בעולמות העליונים ובעולמות התחתונים, זה התשובה. אין למעלה מהתשובה. במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. ואדם שהוא בעל תשובה, לא מזכירים לו עוונותיו. מושיבים אותו כתוב, צדיקים יושבים, עטרתיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. אדם שהוא בעל תשובה לא יזכירו לו בעולם הבא לא דבר ולא חצי דבר. זה הלשון של הרמב״ם הקדוש. אבל צריך לדעת, רבותיי, על מה אנחנו מדברים. הפרוטוקול של כל אחד ואחד מאיתנו הוא קשה ביותר. קשה ביותר.
פרוטוקול הסעיפים שם זה אבון סבל בטלה, אבון גויה, נידה, אשת איש, הבלה, אישה שלא הלכה בצניעות, העלתה תמונות קשות, תמונות שהן חשופות מאוד באינסטגרם, בפייסבוק, מריצים את זה בכל העולם. הזוהר הקדוש, הבן איש חי אומר, העצמות שלה בקבר התגלגלו, יהיה לה צער גדול עלינו לו עליכם, וחס ושלום, היא נפטרה מן העולם, ועדיין רואים את התמונות שלה, אנשים רואים סרטים, לא יודע מה, אם זה אירועים מעורבים, אם זה חופי ים, כל מיני מקומות שהיא צילמה, כל מיני וידאויים, והילדה אותם למעלה, וכולם רואים אותה עם בגדיה וכולי, בחילה מגבותכם, או כל מיני אירועים מעורבים, שהיא לא התלבשה בצניעות, אישה שוטה, רוקדת, אחד הדברים הקשים בעולם. וזה המזל של האדם, זה התשובה, היא מחברת על הכל. מה זה תשובה? בואו ניכנס קצת בעובי הקורה. מה זה תשובה שאם אדם נכשל בעבירות הכי קשות בתורה, הכי קשות בעולם, אדם נכשל נפל עם גויה, בסדר? זה אחד העבירות הכי קשות. אישה שנפלה עם גוי, חס ושלום, בר מינה, או נפלה בהפלה. תברה בהיריון, לא רוצה את הילד הזה, הבעל זה לא בדיוק אותו אדם שהיא חשבה שהוא, לא יודע, משפחה שלה, בושות, מה היא תגיד לשכנים, לקרובים, הולכת ועושה הפלה. וזה אחד הדברים הקשים בעולם, כן? זה אבון רצח לכל דבר. הנשמה הזאת לא תנוח, היא תהיה לה מעל הראש 20 שנה, 30 שנה, והמזל שלה יהיה סגור, חתום ונעול. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. והיא צריכה תיקון, יש תיקון. אבל קודם כל דבר ראשון זה תשובה. כשאדם עושה תשובה, הוא ניצל מהמשחית. אומר הזוהר הקדוש, בכל עבירה נברא משחית. עשה בעל הגויה, נברא מזה משחית גדול. מה עושים שהמשחית לא יפגע בו? אומר הזוהר הקדוש, תשובה. איך עושים את התשובה? ריבונו של עולם. על כל עבירה בעולם, ריבונו של עולם. חטאתי, עוויתי, פשעתי. ואני מקבל עליי בעזרתך יתברך, ריבונו של עולם, מצוות עשה של התשובה. הוא מקבל עליי לא לחזור לזאת העבירה לעולם. הרי זה בעל תשובה גמור. הרי זה בעל תשובה גמור. אתה חופס כל חדרי בטן, רואה חיליות בלב, השם רואה את הלב שלי, הוא רואה את הכאב, הוא רואה את הצעקה הפנימית שלי, ריבונו של עולם. אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, אני לא חוזר לעבירה הזאת לעולם, ואתה תעיד על זה. אתה בורא עולם תעיד על זה שאני עושה תשובה. זה בעל תשובה גמור. לא יזכיר הוא לא את העבירה הזאת, הוא לא יענש על העבירה הזאת, תקשיבו טוב. כמובן שהוא יצליח, הוא יצטרך לעבור כל מיני זיכוכים. כי באמת, מודה ועוזב, ירוחם. מה זה ירוחם? איזה חפסה, איזה מאסר טוב. בעל גויה, בעל אשת איש, קצת פוסטות, קצת אזיקים, קצת נחשון. נחשון, תביא מים, נחשון. נחשון, יא מנשין, יא שוטר, יא קצין. היה ככה וככה, אשת איש, איזה עבירה הזאת. אשת איש, רבותיי, שום שמיים. אבון גויות עושים לרומניה להמר, אה? מסתלבטים, קצת אוסטרליה, קצת איילנד. רוצה לעשות תיקון בלעם, הוא לא יודע אם זה היה גוי או גויה. הוא לא יודע איזה תיקון יוצא, גוי או גויה. תבין, הוא לא יודע מי בא במינה. תבין, הוא לא יודע באיזה תפילה, איפה הוא נפל. למה? יש שם הרבה, לא עולה מלא עליכם. בסוף מתברך שזה היה גוי, הוא צריך תיקון לגוי. תבין? והוא רחום, כן, כשאדם מפקיר את עצמו ונוסע לכל המקומות המזוהמים האלו ונוסעים ונכשלים ונופלים בדברים מאוד קשים. רבותיי, צריך לדעת נאמנה שאם אדם לא יעשה תיקון, בסדר? אתם יודעים, לכל סוגי העבירות יש תיקון. אדם לא כיבד את ההורים שלו, אז הוא אומר, יושיבו את הנשמה שלו על השמש. תראו מה אומר אור החיים הקדוש. שמעתם על רבי חיים בן עטר? אור החיים הקדוש, זכותו יגן אלינו אמן. הוא אומר, מי שמזלזל בהורים, אדם שמסתכל אמא שלו בעיניים, אומר לה, קצי, קצי הביתה, דבר איתה כאילו, דבר עם איזה מישהו באגף, תבין? קצי הביתה, הוא מזלזל בה בצורה כזאת זולה. אומר האור החיים הקדוש, הוא עובר איסורים חמורים מאוד. תעשי חביתה, אומר לה. תעשי חביתה. אם לא יעשו אותו חביתה, אל תקראו לי מנחם. אם הוא לא יצטרך לעבור דינים קשים מאוד, אתה יודע מה זה להגיד לי, אמא, תעשי חביתה? ואיך הוא בא בינתיים, הוא הולך למקלחת. אם אתה עשי חביתה, הוא מוריד את החולצה, הוא זורק אותה. עוד מעט תבוא הפיליפינית ותאסוף את הבגדים שלו. מה נראה לך? מי צריך להרים את הבגדים האלה שאתה זורק? מי צריך לנקות אחריך? אמא, אמא המלכה, אמא שאתה צריך אתה לשרת אותה. אתה לנשק לה את הרגליים. אמא, חיים שלי עולם, איך זלזלתי בך, איך ציירתי אותך. את
אתה רואה בת ישראל, בחורה, איך היא עומדת וצועקת על אמא שלה. איך היא מדברת לאמא שלה. איזה זלזול, איזה מילים. זה להתעלף, זה להתעלף. זה אחד הדברים הקשים בעולם. ותדעו לכם שכל ההשפעות הטובות שאדם זוכה בזה העולם, זה בזכות ההורים. הכל עובר דרך ההורים ומגיע אליך. אמרתי את זה על פי הקבלה, על פי הסוד, זה נקרא משולש. כן? משולש הכוונה כמו כמו הפיצה, קחו את הפיצה, איך היא משולש, תהפכו אותה. נקודה פה, נקודה פה, ואתה פה באמצע. משולש הפוך. אבא, אמא, ואתה. כל ההשפעות שבעולם מוריד לך ומוריד לך, זה בא דרך אבא ואמא. אם אדם לא מכבד את ההורים, הוא לא מקבל את ההשפעות האלו. זה הולך ויורד לחיצוניים. זה הולך לסדרה אחת. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, כבד את אביך ואת אמך. איש ירים ימות יראו. יראה המורה, שאדם יראה ויפחד מההורים, ואת שבתותיי תשמורו, ללמדך שמי שלא מכבד את ההורים, מי שמצייר את ההורים, כאילו מחלל שבת. תראו מה זה, מה אומר הזוהר הקדוש. וזה אחד האבונות הקשים, זה גם הברית נקרא, ואז אדם מגיע לקרי, הוא לא יודע למה הוא מגיע, איך אתה מדבר לאמא, איך אתה מדבר לאבא, כמה צריך לכבד את ההורים מאוד מאוד רבותיי. מי שרוצה להיות מאושר בעולם הזה, סוד העושר, זה כיבוד הורים. כיבוד הורים לכבד את אבא ואת אמא, מקלל אבי ואמו, מות יומת. מכה אבי ואמו, מות יומת. אדם שמזלזל באבי ואמו, כתוב על שמה שלא יורדת לגיהינם, ולא עולה, רחמנא ליצלן. זאת מצוות עשה גדולה, אומר הרמב״ם הקדוש. מצוות עשה גדולה מאוד. וחז"ל אומרים שזה אחת המצוות הגדולות ביותר בתורה. דרך אגב, זה שתי הדברים שהתורה גילדה שכרן מצידן, שילוח הקן וכיבוד הורים. הצדיק, אמת, אמת, זה שם הקדוש ברוך הוא הבטיח ברכה. אבל באמת, בסייעתא דשמיא שכר, אמת, שאם אדם זה גמרא במסכת חגיגה בדף ט, הגמרא אומרת, בחנו נינא בזאת, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, ואריקותי לכם ברכה עד לידי בעניין של מעשרות. אבל בשתי מצוות של אריכות ימים, שזאת היא הקשה שבקשות, והקלה שבקלות. מצוות שלא חכה, אתה לא צריך לשלם כלום. אתה עולה, מטפס קצת, עושה שתי צעדים, משלח, מגביע, נגמר. והיא שניהם אריכות ימים, בכיבוד הורים, שזה הקשה שבקשות, היא הכי חמורה, חמורה שבחמורות. ומי שלא מסתדר עם ההורים שלו, עדיף לו שיצא מהבית. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, מה אומרים חז"ל. עדיף שיצא מהבית, יעשה תיק. אני אומר לכם, כלפי שמיא, עדיף שישן ברחוב, על ספסל, ולא יהיה עם אמא ויצייר אותה. שבחורה לא תהיה עם אמא ותצייר אותה, עדיף לה לצאת מהבית. כי היא כל הזמן מושכת דינים על עצמה. וזה דינים קשים. ואם אמא מקללת אותה, היא יכולה לסגור לה את המזל כל החיים שלה. ותשמעו מעשה אמיתי. גיא רצה לשאול משהו, בבקשה גיא. לא, להזכיר שזה לא שכר בעולם הזה, שכר בעולם הבא. האיכות ימים והאיכות ימים בעולם האמת. אמת גיא, אבל תדע לך גיא היקר, שיש כלל ויש יוצא מן הכלל. בדבר הזה, באריכות ימים, הכלל פה בעולם הזה הכי יקר. יש יוצא מן הכלל שאדם יקבל את זה בעולם שכולו טוב, בתחיית המתים, שזה עולם שכולו טוב. כך מסביר הבן איש חי הקדוש. ואתה מתכוון על מה שהגמרא אומרת מעשה באבא שאמר לבן שלא נתן לי לגוזלים, הוא עלה ונפל ומת. אז אומרים, היה באריכות ימיו של זה. אז הגמרא מסבירה בעולם שכולו טוב. אבל זה נקרא יוצא מן הכלל. הכלל הוא שמי שעושה כיבוד הורים זוכה לילדים שיכבדו אותו, זוכה לאריכות ימים. למען ייטב לך וארכת ימים פה בעולם הזה, זה הכלל. אבל יש חשבונות שמיים שלא נבין ולא נדע על מה אדם מתגלגל. אבל בדרך כלל מי שזוכה לאריכות ימים, בעזרת השם זה כיבוד הורים. ותדעו לכם שזוכים גם לילדים שיכבדו אותנו, שאם אדם לא יעשה כיבוד הורים הוא יצייר את ההורים, אז הוא גם יבואו לו ילדים שצערו אותו, לא עלינו לא עליכם, והוא רחום מכפר עוון. בסייעתא דשמיא היינו, רציתי להגיד איזה מעשה, מעשה, מעשה כן. התקשרה אליי מישהי, בוכה לי בטלפון. היא אומרת לי, הרב, אני בת 50, עד היום לא זכיתי להתחתן, ועד היום לא זכיתי לילדים. תקשיבו טוב, משהו מדהים, מדהים. זה אמת. לפני זה אני אקדים לכם בשתי שורות, הזוהר הקדוש אומר שלכל אדם יש מעטפת, יש לנו הגנה. אם חס ושלום גיא יקלל אותי, יש לי הגנה מגיא. יש לי מעטפת. יש לך מעטפת. כל אדם יש לו מעטפת הגנה.
שאם מישהו מקלל אותו, הוא מוגן מזה. כי אם לא, אוי ואבוי. כמה פעמים פלונית קיללה את פלונית שהשם ישרוף אותה, השם ישרוף אותה, והשם לא שורף אותה. ברוך השם, תודה לבורא עולם. היא צריכה להיזהר שהשם לא ישרוף אותה. כי כתוב חז ושלום, ארור מקלל נפשי. היא ארורה, היא מקוללת. מי שמקלל מקולל. וחייב שהקללה הזאת, אם היא לא תעשה תשובה, חייב שהקללה הזאת או שתחזור עליה, או שתחזור על הילדים שלה, על הזרע שלה. חייב זה הבטחה בגמרא, הבטחה בזוהר הקדוש. אדם שמקלל את חברו, מובטח לו או שהקללה תחזור עליו, או על הזרע שלו. וכך הגמרא מוכיחה על דוד המלך, ועל כל המלכים, ועל כל הנביאים, שכל מי שקילל אותו חזר עליו, וגם חס ושלום הוא קילל, זה חזר עליו. המקלל יקולל לעולם אם הוא לא יעשה תשובה. אחד הדברים הקשים בעולם זה שאדם מקלל את חברו. ומשהו מקלל אותו, באותו רגע מקללים אותו. לכן כתוב לעשות התרת קללות. יהי רצון מלפניך, אני מכוון על כולם, תענו אמן. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתתמלא ברחמים ובצדקות על כל הקהל הקדוש הזה. ובעזרת נשים, וכל הצופים בנו, שתקיים בנו ובהם ובכל הצופים בנו. מקרא שכתוב, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה. כי אהבך אדוני אלוהיך, אמן. וכתיב, ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, אמן. רבותיי, אמן. אז תדעו לכם שבין אמא לבן, או אבא לילד, או אבא לבת, או אמא לבת, אין הגנה. תשמעו מה שאני מלמד אתכם, משהו על פי הקבלה, על פי הסוד, וכמה צריך להיזהר בזה. אך ואחות אין הגנה. פתוח, אחי יקר. אך לא יקלל את אחותו מטבע הדברים. תראו מה אומר הזוהר הקדוש, מדהים. צריך לפרסם את זה בעולם. אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, ברית כרותה לשפתיים, מה שאומרת הגמרא, הוא חוזר את זה על פי הקבלה. ברית כרותה לשפתיים, שאם אדם מקלל את חברו, הוא מקולל. אם אדם פותח פה לשטן, הוא מקולל. חס ושלום. יש תשובה, נסביר גם על זה בסוף. אבל אם אדם מקלל את חברו, הוא מקולל, אבל יש הגנה שהחבר שלו לא ינזק, אומר הזוהר הקדוש. ואם אמא מקללת את הבן שלה, אין הגנה. זה נוגע ישר בנשמה. זה מפחיד. אבא מקלל את הבן שלו, אומר לו שהשם ישרוף אותך חס ושלום, יש סכנה גדולה מאוד לילד. וראינו את הדברים במציאות בחוש, איך אמא קיללה את הבת שלה והשאירה אותה עגונה כל החיים שלה. שלא תתחתני לעולם, שלא יהיו לך ילדים לעולם, אמן. אמא עוד עונה, אמן, היא כועסת כל כך, היא פגועה ממנה כל כך. אבא אומר לו שלא תתחתן כל החיים שלך, שלא יהיו לך ילדים שיטפלו בך כמו שאתה לא מטפל בי, כמו שאתה מצייר אותי פה, עולם מצייר אותך. ככה אני שומע דברים מאוד קשים, מאוד מאוד. ואנשים נשארים תקועים כל החיים. ולמה? כי אמא קיללה אותו, אבא קילל אותו. זה דבר קשה מאוד, צריך מאוד להיזהר, לא לצייר את ההורים. לא לדחוק יותר מדי. מישהו אמר לי, מה האמא הזאת? איזה אמא? זה אמא, זה עמלק. ככה מישהו אמר לי. אומר לי, מה היא מקלל את הבן שלה? איזה אמא רעה? אמרתי לו, אתה יודע מה הוא עשה לה? לפני כמה זמן התקשה לאמא, הבן שלה, אם הוא לא מיליארדר, אז הוא עשיר. מנתקים לה את החשמל בבית, רבותיי. היא מביאה לו את ההתראה, תעזור לי. עשיר, הוא לא נותן לה את זה. היא בוכה, היא אומרת לי הרב, הוא כמו גרמני. הוא אכזרי עליי ביותר הרב. חס ושלום שמצילנו לעולם, תגידו אמן. הוא אכזרי הרב, אנשים זרים עוזרים לי, מביאים לי אוכל הביתה. בוא תראה את הבן שלי, הוא נוסע מרצדס, S500. S500, אני צריכה התראה, אני מתחננת, תראה התראה. 1,300 שקל. הוא לא נותן לי הרב. ואז היא מתחילה לקלל אותו, מה זה קללות? וואי וואי. ממש אומר לה, בבקשה, אני מתחנן, אל תקלל לי אותו. אומרת לי, הרב, איך אפשר? תראה איזה אכזרי הוא. בקש ממנו אוכל, הוא לא נותן לי. יש ילדים שלא מסתכלים על ההורים, אכזרים ביותר, והדין שלהם לעולם הבא הוא קטלני ביותר, הוא קשה ביותר.
ומי שנכשל בעוון הזה של כיבוד הורים, יזהר מאוד לשמח את ההורים, שעד סוף ימי חייהם הוא ישמח אותם, שיוריד להם את הצלקת הזאת מהלב. כמה אמא בכתה, כמה אמא בוכה, כמה אבא בוכה. מה אתה חושב שהדמעות האלה לאן הולכים? הדמעות האלה עולים בכיסא הקרבות. ואני אומר לכם, אנשים שחולים במחלות הסרטן, לא עלינו לא עליכם, הרבה מהם לקו בגלל צער ההורים. האמא מקללת, אבא מקלל. אין הגנה, זה ישר בנשמה, אומר הזוהר הקדוש. ישר בנשמה. צריך לעשות תיקון לכיבוד הורים. התקשרה אליי מישהי בת 50, אומרת לי, הרב, עד היום לא התחתנתי. ואני לבד, הרב, התחלתי זוגיות נפל, התחלתי זוגיות נפל, שום דבר לא עזר. הרב, יש לך מה לעשות? אמרתי לה, חייבים לעלות על הקבר. תשמעו מה אמרתי לה. חייבים לעלות על הקבר של אמא ואבא. איפה הם קבורים? אמרה לי, בפתח תקווה. אמרתי לה, נוסעים לפתח תקווה. רק אני צריך את העזרה ממך. אני צריך אברכים שיבואו איתי. ואני נמצא במרכז, אין אף אחד, היא תקשה עכשיו, היא רוצה את זה. לא, אני אתארגן, אני אביא אותם וכולי. אז אמרתי לה בשמחה, היא נתנה 100 שקל, נכנסתי לשליבלך, אני מספר לכם את זה מעשה אמיתי, בבני ברק, קרוב לפתח תקווה, נכנסתי לאיזה שליבלך, אמרתי, רבותיי, מי שרוצה לבוא לבית הגברות, יקבל 100 שקל? באו אליי אברכים. אמרו, בבקשה, אני לא צריך את 100 שקל. הוא תורם את 100 שקל לצדקה. אבל ברוך השם צ'יק שכספתי, ובאו גם יותר מ10 אברכים, היא נתנה 1,000 שקל, כל אברך קיבל שם 100 שקל, מי שרצה תרם את זה, העבירו את זה הלאה. איך שלא יהיה, באותו זמן לקחתי אברכים ונכנסנו לבית גברות. עמדנו סביב הקבר של אבא ואימא שלה, והתחילה לבכות. אמרתי לה, עכשיו תתוודי. את צריכה להתוודות, בלב נשבר ונתקה. הם נפטרו מן העולם. כמה אומרים לי, הרב, אני עומד מול הקבר של אימא הרב. אם הייתי יכול להוציא את אימא מהקבר, הייתי מנשק לה את הרגליים. איזה צער עשיתי להרב. בא לי לחיות, בא לו לחיות, כן? אומר, בא לו למות. איזה צער עשיתי להרב, כמה ציירתי אותה ימים ולילות, היא לא ישנה הרב. היינו יוצאים למסיבות, היינו הולכים בלילות, לכל מיני מקומות, ואמא הייתה בוכה. כל לילה, עד שלא הייתי בא, תורק את הדלת 4-5 לפנות בוקר, היא לא נרדמת. היא לא נרדמת. אתה יודע איזה צער זה לאמא? תעשה טלפון אח שלי היקר. מה צדיק? בטח. אתה צריך ליישב את דעתה, אחי יקר. ואפשר ליישב את דעתה. אתה יכול לעשות טלפון, אמא, אני פה. אמא, אני נמצא פה עם החברים פה ליד הבית, חיים שלי, אל תדאגי. עוד מעט אני בא? כן, טוב, תיישב את דעתה. תגיד לה איפה אתה נמצא, תעשה טלפון. אמא דואגת, לא יעזור כלום. במיוחד גם אם זה ילד קצת בעייתי. אם זה ילד קצת שעושה בעיות ומדי פעם מעצרים וכל מיני שטויות, אז היא לא יודעת מה קורה איתו, ואז בכלל השם ישמור ויציל ממוחה ימים ולילות. אני מדבר עם האימהות, אתם לא יודעים כמה אימהות מתקשרות אליי. אומרת לי, הרב, הוא רואה את השיעורים שלך, הרב. תדבר איתו, אני מתחננת. אני מרגישה שהיא הולכת לקבל התקף לב, חס ושלום. תראו איך ילדים מצערים את ההורים צער גדול מאוד. ואם אתם שואלים אותי גם למה, זה גם חלק. זה עונש גדול להורים, שהורים לא מחנכים את הילדים בתלמודי תורה. אם ההורים יחנכו את הילדים בתלמודי תורה, הם יזכו לראות את הפירות. אבא שמגדל את הילדים שלו לא בתלמוד תורה, מגדל אותם בשכונות, לא אכפת לו מהחינוך שלהם, אז גם זורע צדקות במרכאות, מצמיח ישועות, הרבה הרבה ישועות, לא עלינו לא עליכם. והוא אחו מחבר אבון. וזה מידה כנגד מידה. את ציירת את ההורים, יהיו לך ילדים שיצערו אותך. תראו את השכר בעולם הזה, מידה כנגד מידה. אומר רבי אליעזר פאפו עליו השלום, זה דיינו. עזוב את הגן עדן, עזוב את השכר לעולם הבא שהוא נצחי, הוא אין סוף. רק בעולם הזה לזכות לילדים טובים. אבא שלי לא הייתי מסתכל לו בעיניים עליו השלום. הייתי מסיים לדבר איתו, לא הייתי נותן לו גב. אין דבר כזה בעולם. הייתי הולך אחורה, ככה הולך, עד שאני מגיע לאיזה קיר חומה, ואז אני נכנס, הוא לא רואה אותי, אני מסתובב. איפה שהוא בא, אני אומר, זה לא, לא, לא סותר את דבריו, לא מסתכל לו בעיניים, נזהר בכבודו, נשק לו את היד, ליד כולם. כבד את ההורים אבי מורי, אבא המלך אמר, אבא אבי מורי אמר, אבא מרי, זה כבוד להורים, רבותיי. חייב, זה התשובה שאתה עושה, היא תעמוד לך לעולם. עד 120 אתה תקבור את אמא, את אבא, יהיה איזה נחמה בלב. אתה תזכור טוב איך עשיתי טוב לאמא. אני לא ציירתי את אמא, אני כיבדתי את אבא. וכשתגיע לקבר להדליק את הנר, תגיד לו, אבא, אני אוהב אותך. אני מקווה שבאמת אני עשיתי לך נחת רוח. באמת רבותיי, שזה אחד הדברים שרודפים את הנשמה בעולם הזה, ואם אדם לא נזהר בכיבוד הורים,
חז ושלום, הזוהר אומר, קשה דינו לעולם הבא. ולכן לכבד את ההורים במסירות נפש. הגמרא אומרת שרבי טרפון, אתם יודעים מה זה רבי טרפון? זה בבא סאלי. בבא סאלי, רבי טרפון היה עורד על ארבע, ושם את הידיים שלו שאימא תדרך לו על הידיים. הוא הלך איתה קצת בדרך, נקרא לה סנדל. הוא ירד על ארבע ושם את הידיים. וכל הידיים שלו דם, הכל דם, נחתך. אומרת הגמרא, הידיים שלו דמים, והוא שם יד ואימא דורכת ודורכת דורכת עד לבית. כך הוא הלך איתה על ארבע עד שהכניס אותה לבית. רבי ישמעאל כהן גדול, שאמא שלו הייתה מתעוררת, הוא ישר קופץ ככה במיטה למטה, איפה שהשטיח. היה שוכב, אמא מורידה את הרגליים ויורדת עליו. שתבינו גדולי עולם, איך היו נזהרים לכבד את ההורים. אז אני אומר, לפחות אם לא בדרגה הזאת, לפחות לתת להם את הכבוד המינימלי. אתה יודע שאמא אין לה כסף, צדיק, ויש לך בצד לעזור. מה אתה חוסך? על מי אתה חוסך, צדיק? כי זה כללה, זה לא חיסכון. לא יהיה לך ברכה לעולם. תוציא, תן לי אמא, תגיד לה, אמא, הנה חיים שלי. בבקשה, חיים, תקני, תשמרי חובות, תעשי. אתה חי בבית. אם אתה רוצה להזכיר דירה, אתה יודע כמה אתה תשלם. תוציא, תעזור לה בחשמל. בדרך כלל נופלים על ההורים, ילדים נופלים על ההורים. לא אתה נופל על ההורים, ברוך השם יש לך, אתה עובד, תקבל כמה אלפים כל חודש. תעזור לה בבית, תשלם לה את החשמל, תעשה קניות, תדאג לשבת. אם החיים, שבת אתם לא קונים, אני קונה. שבת כן, שבת לא. אשריך, זה מצווה דאורייתא. זה מצוות עשה מן התורה לפני שאתה נותן לאנשים בחוץ. מצוות עשה מן התורה לעזור לאמא, לעזור לאבא, לשמח אותה באיזה חולצה יפה, באיזה בגד, באיזה בושם. אמא החיים שלי, בבקשה לנשק לה את היד. לפני זה תצא בחוץ, לפני שאתה נכנס הביתה, תעשה לשם איכות קודשה בריך ושמיקת, ודחילו אורחים, אורחים ודחילו. חטאתי, עביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, על כל מה שפגמתי וקלקלתי בכיבוד הורים, ואני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, ריבונו של עולם. כמו שכתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, ואני מקבל עליי בלב הנפש, לכבד את אמא ואת אבא. ואני בא לקיים מצוות כיבוד הורים, לתקן את שורשנו במקום עליון, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בוראנו, ויהי נועם אדוני, אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, כנס הביתה, נשק לאמא את היד, תל את הבושם, תל איזה פרחים, תל איזה סלסלה, תעשה לה טוב על הלב, מגיע לעולם. האמא, פעם מישהו שאל אותי, מה המילה הכי יפה בעולם? לא ידעתי לענות לו. הוא אמר לי, אמא, אמא זה המילה הכי יפה בעולם, וזה אמת. אם תעמיקו בזה, תמצאו שזו מילה אינסופית. כי בשורש זאת אמא רחל, זה השכינה הקדושה. ואנחנו לא מסמכים את ההורים, וזה עצוב. בתור אדם שאבא שלו נפטר, לא עלינו לא עליכם, אני בכיתי עולם. בכיתי עולם, לא האמנתי שיכול להיות דבר כזה. הפרידה היא קשה בעולם. אני מאמין אם לא הייתי אדם שברוך השם מאמין ויודע את האמת, אני הייתי מת, אני עכשיו תכף אספר לכם קצת ככה מזה. אם לא הייתי חווה את מה שעברתי, אני אומר לכם, אולי הייתי דופק לעצמי כדור בראש. החברות שלי עם אבא שלי זה לא היה רק אבא. זה היה חבר, זה היה אבא, זה היה שותף, זה היה הכל, הכל, הכל. זה היה האדם הכי יקר לי בעולם. לא האמנתי פעם שאני אצליח לעבור את זה. להוריד אבא לבור, לחסות, לשים לבנים, לעמוד ליד הקבר, זה לא פשוט רבותיי. ותדע, אבא, אין לו נחת בך. אם אתה לא שומר תורה ומצוות, חס ושלום, בעוון הזה שורפים את אבא בגיהינם. אבא יורד לגיהינם למטה למטה בגלל שהבן שלו לא שומר תורה ומצוות. אם אתה באמת רוצה לשמח את ההורים, תחזור בתשובה. אתה חוזר בתשובה, אתה משמח את אבא ואת אמא. אתה מציל אותם ממדינה של גיהינם, אתה מציל אותם ממחלות, מאסונות. אתה שומר את הברית, אתה שומר על אמא. כי מי שפוגע ברית מקללים את אמא. זה הרחם שהביא את הילד לעולם. מה אמא אשמה? זה הילד שלה. מה אבא אשם? זה הבן שלו. אז אם אתה עושה נחת, מברכים את אבא ואת אמא שהביאו אותך לעולם. אם אתה עושה עבירות, לא עלינו לא עליכם, מקללים תאורים חס ושלום. ולכן זה חומר למחשבה שכל אחד באמת יתחזק בעניין הזה. מאוד מאוד כיבוד הורים זה הכל. כל אחד ישתדל לשמח את אבא, לשמח את אמא במסירות נפש. מה שאמא מכינה לאכול ושמה צלחת על השולחן ואתה עושה תילת ידיים ומברך בברכת האורח, ברכת המזון, ומברך את אמא בברכת האורח, זו ברכה חזקה מאוד. לכוון על אמא, הרחמה מברך את בעלת הסעודה הזאת. אמא יקרה, אמי אמתך, ריבונו של עולם, יגיד את השם שלה, את השם של אמא שלה, את הסבתא, בעזרת השם יברך אותה, יברך את אבא, את אבי עבדך, ריבונו של עולם, האבא, יגיד את השם מלא, שמגזור עליהם חיים טובים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה, רפואה שלמה, ששים וסליחים כל הימים באושר וכבוד, מעתה ועד עולם, לא יבושו, לא יקלמו לחיי העולם הבא, אמן ואמן כן ירצון. ככה אדם יברך את ההורים, יברך את אמא,
בכל מה שטורחת, עליו, בכל מה שעושה למעננו, וזה יהיה המעט שאפשר לתת להם. אם אנחנו נעשה שמיניות באוויר, אנחנו לא נצא את חובת כיבוד הורים. אתם יודעים, כיבוד הורים זו מצווה שאין לה קצבה. אין לה קצבה. כמה שלא תחברו את ההורים, עדיין לא יצאת לדחוף. כשרבי טרפון שם את הידיים, ואם אתה אכל על הידיים, הוא חזר לבית המדרש. הוא אמר להם, רבותיי, עשיתי כיבוד הורים, מושלם. צחקו חכמים, צחקו חכמים. ואמרו לו, לא עשית אפילו חצי. אפילו חצי. אתה מבין את זה? מה זה תשעה חודשים שאמא לוקחת אותך בבטן? מה זה שאמא מתעוררת בלילות? מה זה מאכילה אותך, שומרת עליך כל תזוזה, כל דבר? חיים שלי. חיתולים, טיטולים, נשקת אותך עם הגדולים, עם הקטנים, אתה החיים שלי. מישהו מבין מה זה? איזה דבר זה? כמה הכרת הטוב, כמה חייבים, וכמה הציווי הוא אדיר בכל התורה כולה. ומי שמקיים כבד את אביך ואת אמך בשורש, הוא מקיים גם מצוות כיבוד בורא עולם ואמא רחל, זה השכינה הקדושה. כי זה הכל עולה לגבוה. אז מה שהאדם עושה פה למטה, יש לזה מקום גדול מאוד מאוד. ומוחלים לו כל עוונותיו. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. אתה עושה כיבוד הורים, מוחלים לך את העוונות שלך. לכן להיות ליד אמא, לשמח את אמא. כל מה שאתה יודע שעושה אמא טוב, שמח את ההורים. בעזרת השם נתברך. ואם אתה רואה שאבא כועס על אמא בגלל דברים מסוימים, קח את התיק עליך. קח את התיק עליך, מצווה. מי עשה את זה? אבא כועס. אמרו לו, אבא, אני מכילה אבא. אתה יודע שאמא עשתה את זה. אבל אמא אבא ידע שאמא, הוא יצעק על אמא. נושא עוון ועובר לפשע. לוקח את התיק עליי. אבא זה אני. מכילה אבא, אני מבקש סליחה, אני לא אחזור את זה. ככה אדם יהיה חכם, כתוב שיש בן, אז יש לו בית. אמא מאשימה הכל את הילד, מי עשה? אומר את הבן שלך. מי עשה את זה? זה הבן שלך. מה אתה רוצה? תגיד לבן שלך. הכל זה הבן שלך, מאה שהוא בא, יש לו בית. סייעת את נשמע, יש לנו להצביע. הצדיק. ואם זה העברה? אם זה מה העברה? כן. שם יעזור, צריך לדאוג שאנשים סביבו ידברו איתו. אמת, לפעמים אבא שותה, לפעמים אבא עושה שטויות, לפעמים מרים ידיים על אמא, צער גדול מאוד. הילד צריך זהירות גדולה, זה ניסיון גדול מאוד. לפעמים הילד גם, גדל כתפיים, כבר גדל, מה ניתן לאבא שלי להרים יד על אמא שלי, עכשיו אמא נראית מסכנה, היא באמת מסכנה. ואז הוא רוצה להרביץ לאבא שלו. אוי ואבוי, זה לא פתרון, זה קטלני ביותר. הוא לא עושה שום פתרון, הוא יורד לבאר שחת חס ושלום. אלא האדם ירבה עליו אוהבים, יביא רבנים, יביא דודים, יביא קרובים, ידברו איתו, ישפיעו עליו כל מה שאפשר. בעזרת השם יתברך, ולהלכון מעשה לעשות שאלת רב. כאשר לרב תספר את כל הסיטואציה, והרב חכם ייתן לך שיטה, ייתן לך דעה, חוכמה בינה ודעת, איך לטפל, איך לעשות, ובעזרת השם יהיה ישועה גדולה. כן, גיא יקר. יש לי איזו שאלה שלא קשורה. רציתי לדעת אם יש בזה, כמו שאמרת, ראו במיאמי. כן. שכר לפני איזו קושייה, אז לדעת אם יש בזה משהו, ממש. בבקשה. בוטה, לא להתבייש לשאול שאלות. מי שיש לו שאלה, שישאל, כן. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. כן. תראה, בעניין של הקבלה צדיק, יש בזה קודם כל, אומר פתח אליהו, אליהו נביא זבול לטוב, לית מחשבה תפיסה בחכלל. צריך הרבה הרבה הקדמות לפני שאדם נכנס, צריך זהירות גדולה. ולפעמים גם אדם הוא לא ברחי, לפעמים יש עבירות, עוונות שאדם עשה, שזה מעטפת שהוא לא נותן לו לקבל את האור הזה. ואדם חז ושלום יכול ללכת לסתות. לכן צריך זהירות גדולה. בעניינים האלו, למשל כמו ספר עזיאל, או לפתוח כל מיני נושאים בקבלה, שמות קודש וצירופים, צריך להיזהר מזה מאוד מאוד, שאדם לא ינזק ולא ייפגע. זה נקרא להציץ ונפגע. לכן צריך זהירות גדולה בדבר הזה. מה שאמרת, יש איזה כיוון, רק יש איזה הרבה הקדמות. בעזרת השם תרצה, בעזרת השם אולי זמן אחר, אולי אפשר, בסייעתא דשמיא. אבל איך שלא יהיה, אין בעיה, זה לא משהו שעוצר אותך. אם זה היה בדעתו של בורא עולם או לא היה בדעתו של בורא עולם, זה לא משהו שמונע ממך להניח תפילין או לשמור שבת. נכון, אחי יקר? ברוך השם, אתה על המסילה. כן, צדיק. אם נגיד אמא שלך, היא אובר דואגת לך. אמא, אם היא אובר דואגת, כן. כן. מן הסתם, זה מפריע. זה מפריע, כן. כן, אני מראה להם גדול, אני כבר לא בן... לא, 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 לא,
אמת. אז מה לעשות? תדע לך שבכל תהיה סבלני אליה, ובכל טלפון כזה אתה מניח תפילין. תבין את השכר שבורא עולם נותן לך? בכל טלפון כזה שאתה מיישב את דעתה, אתה מניח תפילין. הבנת צדיק? ובתחבולות תעשה מלחמה. וסייעתא דשמיא. אבל תדע שכל יחס שאתה מתייחס אליה, אתה מקיים מצוות עשה מן התורה. אז זה כדאי, זה משתלם. כן, צדיק. אפשר לשקר להורים? אפשר לשנות. לא צריך לשקר, אפשר לשנות בפני השלום. כן. לא אומר לה שאני שם, בטח, אמת. משנה מפני השלום, אשריך. אם אני אומר לאמא, אמא, אני נמצא במקום פלוני, הוא שואל, אז זוהי ואבוי, אם היא תדע שאני במקום אלמוני, אז אני אומר לה, במקום פלוני, מותר. מותר, בעזרת השם יתברך, ויהי רצון שבורא עולם יזכה אותנו לעשות רצונו כרצונו אמן. רבותיי, אני רוצה לשתף אתכם במשהו קטן. בסייעתא דשמיא, פה בכניסה מישהו שאל אותי, אמר לי הרב, אתה יכול לדבר גם על חיבוט הקבר? אז אמרתי, בעזרת השם נכניס גם את זה, בסייעתא דשמיא. אתם יודעים, חיבוט הקבר, אתם יודעים מה זה חיבוט הקבר? גיא, אתה יודע מה זה חיבוט הקבר? מה זה חיבוט הקבר? חיבוט הקבר זה אחד העונשים שאדם נפטר מן העולם, עד שהנשמה מגיעה בעולמות העליונים, אז היא עוברת דין קשה מאוד, שלדין הזה קוראים חיבוט הקבר. כשאדם נפטר מן העולם, קוברים אותו, באים ארבע מלאכים. כן, אמת, נכון, אשריך. מה גיא? הנה, עכשיו תשמע משהו מדהים. גיא, אני דרשתי את זה בנהריה. זה היה באיזה אולם בנהריה, איזה 300-400 איש. דיברתי על חיבוט הקבר, כמה הדבר הזה קשה ביותר, ואיך להינצל גם מחיבוט הקבר. מה אפשר לעשות בלי נדר בסוף? תזכירו לי, תזכיר לי, אתה צדיק טוב. אתה מור, השם ישמור עליך, אשריך. תזכיר לי, מור היקר, איך להסביר גם את הרפואה לזה, בסדר? חיבוט הקבר אומר הזוהר הקדוש, שאדם נפטר מן העולם, מת, קוברים אותו באדמה, המשפחה הולכים הביתה, בלילה באים ארבע מלאכים, מעמיקים את המת בתוך הבור, בגובה שלו, אם הוא בגובה 1.80 מטר, מעמיקים את הבור 1.80 מטר, מעמידים את הבן אדם בתוך הקבר, וחופטים אותו בתוך הקבר. דין קשה ביותר, אבא רבי מאיר בעל הנס, קשה דין הקבר יותר ממדינה של גיהינם. קשה דין הקבר יותר ממדינה של גיהינם. חיבוט הקבר זה אחד הדינים הקשים ביותר, יש בעלה גדולה לנשמה מאוד מאוד, לוקחים את הנשמה, מכניסים אותה לגוף כבחייו ממש, הוא כמעט חי כמו שאנחנו ממש. זה חיזיון בדרגה מאוד מאוד גבוהה מאוד, שיש שם איזו פעולה שקורית, שלוקחים את הנשמה, מכניסים אותה לגוף, מעמיקים את הקבר, מעמידים את הבן אדם, וחופטים אותו בתוך הקבר. זה נקרא חיבוט הקבר. על איזה עבירות? על איזה עבירות, אשריך? תראו, זו שאלה הוא שאל, שאלה יפה. על איזה עבירות אדם נכשל בחיבוט הקבר? בעיקר, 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 על הגאווה. שנאת אדוני כל גבלב, קיצו ורננו שוכני עפר. מי קם בתחיית המתים? שוכני עפר. הקיצו ורננו שוכני עפר, מישהו קרוב לעפר, שייף עייל ושייף נפיק. אדם שהולך במידת הענווה הוא ניצל מדין הקבר. אדם שמבזים אותו והוא שותק. איזה קשה זה, אה? אדם זורק לך מילה, אתה, אם אתה לא זורק 100 מילים אתה לא נרגע. למי אתה אומר את זה, אב שלי היקר? אוי, ככה וככה. צדיק, אם תשתוק, תסתום את הפה שלך, בורא עולם יעביר מעליך את הגויה, את הנידה, את הזרע לבטלה. מה זה מידת הגאווה? שנאת אדוני כל גבלב. על זה אומר הזוהר הקדוש, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן. בארמית, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן. בעברית, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אומרת הגמרא, תזכור את יום המוות,
תזכור את היום ההוא שהגופה שלך תהיה מוטלת ליד הבור, וכל הקרובים וכל המכרים וכל המשפחה היו סביבך ויבכו עליך. מה זה יום הדין? מה זה יום המשפט? ואילן דמתנן, ואילן דמתנן. אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אדם יגיד את זה כמה פעמים כל יום. אוי לנו שאנחנו עתידים למות. מה זה יום הדין הגדול? מה זה חיבוט הקבר? מה זה שבורא עולם יפקוד אותנו ליום המשפט? מה זה כל מעשיך בספר נכתבין, לטוב ולרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט? סוף דבר, הכל נשמע, את האלוהים ירא, ואת מצוותיו שמו, כי זה כל האדם. איזה יום המשפט? יום של החושך, יום של הדינים, יום שואה והענקה, יום צעקה, יום חרדה, שאין כדוגמתו. ויזעק זעקה גדולה ומרד מאוד, שיבואו כל העבירות שאדם עשה 70 שנה, 80 שנה, חס ושלום חילול שבת, לא כיבד את ההורים, אבות בני הברית, ניתה, גויה, זר לבטלה, אשת איש, הפלה, שקרים, רכילות, לשון הרע, מחלוקות, גערה, כעס, אכל חמץ בפסח, לא שמר את יום הכיפורים, נכשל בעבירות קשות, שזה יום האבון הגדול מאוד, יום המשפט. שאם אדם לא יעשה תשובה, אם אדם לא יתוודה לפני חי העולמים, אז לא עלינו, לא עליכם, מידת הדין היא קשה ביותר. ואדם שיצטרך לעבור את דין הקבר בזמן הזה, הוא יצטרך לעבור את דין קשה ביותר. שאם ניקח את כל האיסורים של העולם הזה, של סקילה, שריפה, הרג, חנק, ניקח כל המיטות המשונות, זה לא מתקרב אפילו ליום המוות. תראו מה אומר הזוהר הקדוש, וזה היום שצריך להיפרד מכל הקליפות, שבו העולם מנהל את הנשמה מכל האפר של העולם הזה. האפר זה כל התאבות, זה כל הנשים, מועדונים, סטלות, כבוד, גאווה, כל הבילויים, כל הסדרה אחת, הכל, שהשם ינהל את הנשמה, זה יקשה מאוד. אם אדם לא יהיה בעל תשובה, הוא יכין את עצמו, והוא יהיה שמור, שעוברת אישה לא צנועה, תוריד את העיניים, אחי יקר. כי אם לא אומר הזוהר הקדוש, יש מלאך ממונה על שבירת העיניים. והוא מנבץ לאדם את העיניים, איזה איסורים מאוד קשים, מאוד מאוד קשים. זה לא להפחיד, רבותיי, זה מציאות. על זה אומרת הגמרא, ואילן דמתנן, ואילן דמתנן. אוי לנו שאנחנו עתידים למות, אוי לנו שאנחנו עתידים למות. אומרת הגמרא, טוב, מה נענה בטרח? מה נענה אחריך? בסדר, כולם ימותו, כל אדם נפטר מן העולם. מה נאמר? אז אומרת הגמרא, אידי תורה. וידי מצווה, וידי תשובה, מגן עלן ממדינה של גינה. שבת שאנחנו שומרים, התורה שאנחנו מקיימים, הצניעות שהאישה הולכת בצניעות. התשובה, עדי תורה וידי מצווה, הצדקות. הצדקה היא נקראת מצווה. עדי תורה וידי מצווה, מגן עלן ממדינה של גינה. התורה שאנחנו שומרים ולומדים, המצוות שאנחנו מקיימים, זה מה שיגן עלינו ממדינה של גיהינם. אבל אם אדם לא יעשה את התשובה הזאת, אם הוא לא יספיק את חוק התשובה, חס ושלום לא עלינו, לא עליכם, המצב שלו יהיה קשה מאוד בשמיים. ותזכרו דבר, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעשה את זה לעצמי, שאני לעצמי, מה אני? אם אדם לא יעשה באמת מאמצים לעשות תשובה, הוא יהיה בצער גדול מאוד. הוא יצטרך לעבור דברים קשים מאוד, מה שאומר הזוהר הקדוש. ואחד הדברים הקשים זה חיבוט הקבר. ואחד הדברים הקשים זה חיבוט הקבר שהוא בא לגאווה. זה בא על מחלוקת, על שנאה, על תחרות. תראו אישה שמישהו רק אמר לה איזה משהו, אמר לה איזה משהו, וואי, היא לא נחה. ימים ולילות, היא לא מפסיקה לדבר לשון הרע. מה היא עשתה לי ואיך עשתה ואיך היא דיברה ואיך היא חשבה ואיך היא אמרה ואיך זה. הוא בחור שרק עשו לו איזה משהו, איזה מילה, משהו לא לרוחו. איזה כללות, איזה ניבול פה. מה רוצה ללכת לשפוך דמים? כל זה גאווה. במילה אחת, ואדם שיש בו את הגאווה הזאת חזק והוא לא עובד על עצמו, הוא לא קם בתחיית המתים. הגמרא אומרת מפורש, בעל גאווה לא קם בתחיית המתים כמו מלווה ברבית. אותו דבר, אדם רגוע, שמח, אני לא מלווה ברבית, אין לי את הבעיה של רבית. יש לך בעיה של גאווה, של יקר, שזה לא נופל מרבית, לא קם בתחיית המתים. כשאני אמרתי את החיבוט הקבר הזה לנעריה, אז אמרת איזה בחור קוראים לו מיכה אדרי. בחור הזה, ככה בדעורים, בחור טוב, בחור
אותו, השתבח הבורא, שותף שלא שיעזו להם מנהריה, הוא אמר לי, הרב, מחילה, אני אוהב אותך, אהבה גדולה, הרב. וואלה, הרב, זה נשמע לי עזוי. מחילה, הרב, נשמע לי עזוי. חיבוט הקבר, בן אדם מת, מחזירים את הנשמה לתוך הגוף, חובטים אותו בתוך הקבר, הוא עובר דין כזה קשה. אמרתי לו, מיכה, אתה מוזמן לבית הגברות. אתה רוצה לבוא לבית הגברות, לשמוע את זה מתוך הקבר? אמר לי, כן, הרב, אמת. רבותיי, 300-400 איש, זה האולם גדול. מיכה האדרי עומד על הרגליים, אומר לי, הרב, אני מקבל עליי בנדר. בנדר אני מקבל עליי. אם יש דבר כזה, הרב, אני גדל זקן יותר גדול משל הרב. כך אומר לי. אמרתי לו, יאללה, לכיפה, נו, ברוך השם. אומר לי, מה צריך לעשות? והנה, אני אומר לכל מי שרוצה להיכנס לבית הגברות, מה צריך לעשות? אבל תדעו, אל תלכו לבד. מי שיעשה דבר כזה והולך לבד, הוא יכול להיגנב. זה שתדעו, לא משנה מי אתה, מה אתה. הרבה פעמים אליי ביציאה, אבל אני לא מפחד, אני לא מפחד. היה מישהו מ... אני חושב רוע קיבה, שם, באולגה, שם האזור הזה, איזה בחור אחד התעקש, רוצה ללכת לבית הגברות. הלך לבד, הוא נכנס שם, הוא מסתובב. קרה לו איזה משהו. הוא זכה לראות איזה גילוי יותר מדי, הוא הסתובב. לא ללכת לבד. לפחות מי שרוצה ללכת לבית הגברות, לפחות ילכו שתי אנשים. כי הגמרא אומרת, אם בן אדם אחד הולך למקום של המתים, המתים, המזיקים, השדים, הרוחות, נגלים אליו, הוא רואה אותם, והם גם פוגעים בו חזק. אם ילכו שתיים, הם יראו את המזיקים, אבל המזיקים לא יגעו בהם. אם ילכו שלוש, לא יראו ולא יזיקו להם. אתם מבינים את זה? אחד, יראה ומזיקים לו, שתיים, יראו ולא מזיקים להם, שלוש, לא יראו ולא יזיקו להם. אז הגמרא אומרת למישהו לבד, הוא נמצא כבר באיזה יער, נמצא באיזה מקום לבד, כמוני, שעשיתי בסייעתא דשמיא איזה לילה אצל רבי יונתן בן עוזיאל לבד, שבשמו אתכם בעמוקה. אתם יודעים איך זה נראה? קודם כל יורדים למטה איזה קילומטר בין הערים, אתה יורד קילומטר ככה? יותר. יותר. איזה קילומטר? 3 קילומטר הוא אומר. אני נסעתי עם האוטו, לא הרגשתי את זה כל כך, אבל יש שם... זה באוי, זה יראה לי 4 דקות. רק נוסע. 4 דקות תעשו באוטו ואני נוסע. נסעתי, זה היה לפני שקיעה, היה חשוב לי להגיע, בסייעתא דשמיא, וזה היה חג. עשיתי אותו לבד. לבד, לבד, בסייעתא דשמיא. היו אמורים להיות שם, להגיע, וזה איך שלא יהיה, אף אחד לא הגיע. הגעתי לעמוקה לבד, חושך מצרים. רק תנים, שואלים, אתה שומע את השאגות שלהם, אתה... כולם, כל היער, אתה לבד, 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 עד כמה הצדיק. צדיק יסוד עולם. רבי יונתן בן עוזיאל, זכותו יגן עלינו, אמן. איזה עניין, עניין קטן, ואתה בתפילות, בדמעות, בבורא עולם. הלב נפתח, השתבח הבורא בכל העולמות. זה עניין גדול מאוד. איך שלא יהיה, קח את זה בבית קברות. אה? בן אדם לבד בבית קברות, ואתם יודעים שכל המתים שעוד לא התעכל הבשר שלהם, הם נמצאים בבית קברות. הנשמה היא לא יכולה ללכת. היא נשארת קשורה לקבר עד שזה לא מתעכל לגמרי. ומי שמת, בעיקר בחודש הראשון, שמי שמת נפטר מן העולם, ארוחות שם, ממש בבית קברות. והשם עדי, שאני אומר לכם את האמת, שראיתי ארוחות בבית הקברות. כן, הם נכנסים לעשות כל מיני תיקונים, ולפעמים זה שני תלמידים רצים להביא מים, והוא רץ להביא זה והוא לבד, ואני נשאר לבד. אני נשאר לבד, עד שהם באים לפחות, בלי נדר לא מגזים, 10 דקות, 12 דקות לערך. בזמן הזה אני לבד, אבל בתוך הבית הקברות, בהר המנוחות, למטה, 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 השתבח הבורא בכל עמוד, שאני אומר לכם, שאם אתה לוקח בן אדם, אתה שם אותו שם, אתה אומר לו, בוא תצא משם, מפתיע לכם, בסייעתא דשמיא יוצא ישר לאיזה בית לוינשטיין. ישר הוא הולך שם לאיזה באר יעקב, או לאיזה... או שהוא נגנב, או שהוא מתרסק שם, נופל, קורא איתו איזה משהו במינן. אם אתה לא חזק, חזק, קודם כל יש בזה סכנה. וכתוב שהוא מי שבן תורה, ויש לו תורה, התורה היא אגונה מגנה ועצו למצלה. התורה היא שומרת, אבל מתקנים בו, גם את המתחכם מתקנים בו מאוד. המזיקים מתקנים. לכן לא ללכת לבד. וראיתי רוחות, אמת, רוחות ממש, לא סיפורים, ראיתי רוחות ממש שעוברות, ממש לידי, קרוב, אתה רואה אותה ממש על הגברות, איך זה עובר מקבר לקבר, אתה רואה את הדברים, השם ידי אני דובר אמת, בבית הגברות, אני הייתי אצל החפץ חיים,
חפץ חיים הקדוש, נסעתי לרדי, בסייעתא דשמיא לי חלום להגיע לציון שלו. עשיתי את בעל התניא, את רדי, את הרבי מאיר בעל משנה ברורה, חפץ חיים, ועשיתי את הגאון בווילנה. נסעתי 1,300 קילומטר. 1,300 קילומטר, זה יומיים ככה באוטו, אתה לא יוצא מהאוטו. מגיע לציון, יוצא, עושה את התיקון של הבן ישראל, קבר הצדיק, עולה, נותן עוד 600 קילומטר, משתבח הבורא, עוד 600, עוד 300, עוד 200, משתבח הבורא, בלרוס, ליטא, אצל הגאון בווילנה, אין דברים כאלו. כשנכנסתי לחפץ חיים, נכנסתי לתוך יער, ואתה הולך, הברך שם מגיע עד, אתה נכנס עד לברך בתוך שלג, הכל שלג, ויורד שלג וקור, אין דברים כאלו. אמרתי, אני חייב להגיע לציון של החפץ חיים. ונכנסתי בתוך השלג הזה, בתוך החושך, בתוך היער, בתוך העצים האלו, ובכלל לאט לאט התחלתי להבין שאני לא במקום בכלל. זאת אומרת, נכנסתי בתוך יער ולא שם בכלל. בדיוק התקשר אליי איזה רוסי מקומי שם, שמישהו אמר לו שאני מחפש את הקבר ואני הולך, הוא אומר לי, זה לא שם, אל תיכנס לשם, תצא מהר. יש שם בית קברות של נוצרים, יש שם זה, זה, זה. בקיצור, כיוון אותי, נכנסתי משם, איך שלא נכנסתי, הגעתי לקבר של החפץ חיים. נכנסתי לקבר של החפץ חיים לבד, 3:00 לפנות בוקר. בסייעתא דשמיא הדלקתי נר ועשיתי את התיקון של הבן איש חי. רבותיי, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, אמת לאמיתה. מי שיראה את השיעור שלי, זה ביוטיוב שם, זה עלה ליוטיוב, מי שיראה את זה, יבין שקורה איתי משהו מוזר. באמצע דרשה, אני מתחיל לצעוק, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ככה אני צועק באמצע דרשה, לא קשור לכלום. כי המצלמה היא עומדת עליי, מצלמת אותי, ואני רואה רוח, רוח נשמה, זה לא היה שד, יכול להיות מאוד, מאוד פה בבית כנסת הקדושה הזאת, יכול להיות מאוד שראיתי את החפץ חיים, יכול להיות מאוד, אני רואה רוח, עיניים שני יהלומים, עומד, מסתכל עליי, והוא עוטף את כל הבית כנסת, מסתכל ככה, רואים אותי, מי שרואה את הדרשה רואה אותי פתאום עמום, באמצע הדרשה לא קשור לכלום, אני מדבר על שמירת הלשון. אני מתחיל לשמוע ישראל עושה מלכות שמיים, ואז הרוח עשתה את כל הסיבוב, הפוכה ככה ונעלמה. ואז המשכתי את הדרשה. בכלל, השתבח הבורא בכל עולמות, כל הגוף צמרמורות, דמעות, השתבח הבורא, כן. מה צדיק? באיזה דקה זה? אני לא יודע להגיד לך. רק תרשום, מנחם, הרב מנחם אדרי, בקבר של החפץ חיים. זה עולה, אתה תראה את זה ברדי, תראו אותי נכנס בשלג, בתוך הזה, שם רואים את הכל. איך אני מתחיל את הדרשה, מדבר, יש שם חיזוק גדול גם לשמירת הלשון. דיברתי הרבה על מה זה לשון הרע על הקבר של הצדיק, כל, גם דברים על פי הקבלה, על פי הסוד, חזק מאוד, חזק ביותר, השם ישמור עליכם, וזכיתי, אני מאמין באמונה שלמה, כי שד זה נראה צורה אחרת, על פי מה שהזוהר הקדוש אומר. זה היה, אתם יודעים שגם הצדיק, כשאדם בא במסירות נפש, אז הזוהר הקדוש אומר שהוא זוכה לגילויים גדולים מאוד, במיוחד שבאתי עם טיסות ונסעתי הרבה הרבה שעות וכו', וגם הוצאתי הרבה ממון בשביל כל מה שצריך, הכל, את כל מה שצריך, עשיתי שם תיקון מאוד חשוב לחפץ חיים מבעל הבן איש חיים. והיה איזה תועלת גדולה, אני מאמין באמונה שלמה שזה היה חפץ חיים. ראיתי את הרוח שלו איך היא עובדת, ראיתי את העיניים שלו כמו יהלומים. הסתכלתי על זה כמו עבר בזריזות, זה היה מהר כזה, מסתכל עליי, כאילו הוא שומר עליי. והרגשתי שם דברים. אי אפשר לתאר את זה, כן, זה במקום. מי שאולי בעזרת השם יזכה ללכת שם, בסייעתא דשמיא יוכל להבין קצת ממה שאני מדבר, בעזרת השם יתברך. מה צדיק? זה ברדין, ברוסיה. רדין זה אזור מסוים. לא רחוק אבל, זה לא רחוק. מה זה לא רחוק? באותו אתה נוסע יום שלם. אתה נוסע איזה. כן, כן. זה מצד לצד. מצד לצד, בעל התניא, החפץ חיים והגאון מווילנה. עשיתי 1,300 שעות, 1,300 קילומטר. לא יודע להגיד לך בדיוק, אבל נסעתי יומיים באוטו בלי לרדת מהאוטו. השתבח הבורא בכל עולמות. זה החפץ חיים הקדוש. בעזרת השם יתברך, בעזרת השם יתברך, איך הגענו לזה? זה בהקשר לחיבוט הקבר. אז אמרתי למיכה אדרי, מנערי, אמרתי לו, מיכה, לך לבית הקברות, ותשים את הראש על הקבר. שים את הראש על הקבר ותשמע חיבוט הקבר מתוך הקבר. אומר לי הרב, אני הולך, בנדר. אמרתי לו, מיכה, אתה לא הולך לבד. אתה לא הולך לבד, אתה הולך עם חבר, יש לו שותף, כמו שיצאו לי, אמרתי לו, איפה אושרי? עמד על הרגליים, אמר לי הרב בן עדן, אני הולך איתו גם. נכסו לבית הקברות. הסברתי להם מה צריך,
צריך בן אדם שלא שמע תורה ומצוות, וניזהר, לא ניזהר בברית, עכשיו בנידה, זה על בדלה, בעבירות קשות, לא שומר שבת, אדם כזה שנפטר מן העולם, שקוברים אותו, הוא עובר דין קשה לחיבות הקבר, שזה אומר יום ראשון, יום שני, יום שלישי, לקבורתו, פצצות, וזה אמת. ואז הלכתי משם, סיימתי את הדרשה, נסעתי, מתקשר אליי בחור, קוראים לו חזי עבדה, יחזקאל, אומר לי הרב, כל נהריה מדברים עליך הרב, אתה חייב להתקשר למיכה אדרי. אמרתי לו, תן לי את הטלפון, התקשרתי, אני אומר לו, השתבח הבורא בכל עולמות, ככה אני תמיד פותח שיחה, בעזרת השם אף פעם תתפסו אותי שאני עונה לשיחה בלי השתבח הבורא בכל עולמות, איך שלא יהיה. הוא אומר לי, אמרתי לו, מיכה מה אני ממך שלי יקר? אומר לי, הרב כפר עליך לא קוראים לי מיכה, קוראים לי מיכאל. אמרתי לו, מה אתה אומר אח שלי יקר? יפה, מיכאל הצדיק. אומר לי, הרב, יש לי כיפה על הראש, יש לי ציצית והזקן גודל. נתתי מילה של גבר, אני אעמוד בה. נדרתי נדר, הרב, אני עושה תשובה, אני עוזב את כל השטויות. אמרתי לו, מה קרה, מיכאל היקר? אתה יכול לספר לי? ואז הוא התחיל להישבע. אמת. בקבר סבא, בבבא סאלי, בספר תורה. אמרתי לו, צדיק, אתה לא צריך את השבועות האלה. לא צריך להביא ראייה למוסכמות, זה זוהר מפורש. זוהר מפורש. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ואי לאו יומה, אוי לאותו היום של יום המוות. חיבות הקבר, אומר הזוהר הקדוש, אז זה התכוון רבי שמעון בר יוחאי. אחד הדינים הקשים זה חיבות הקבר שאדם עובר בקבר. מור, אל תשכח להזכיר לי מה התיקון לחיבות הקבר, איך ניצולים מחיבות הקבר, שנדע איך לצאת מחיבות הקבר. זה מאוד חשוב. הנה, עכשיו אני מספר לך. אני אומר לו, מיכאל היקר, מה שמעת? מה היה? תספר את האמת, הכל טוב. ואז הוא אומר לי, הרב, נכנסו לבית הקברות, אני לא אעלה אתכם יותר מדי, הוא העריך בזה מאוד. נכנסו, יצאו, נכנסו, יצאו, נכנסו, יצאו. אומר לי, הרב, אם לא היה עליי נטל, לא הייתי נכנס לבית הקברות. זהו, הייתי מטר את זה, הרב. ראינו דברים בפנים, הוא צייר לי כל מיני רוחות, כל מיני דברים, והוא בשתיים בלילה. יש, אתה נכנס לנהריה, יש רחוב עץ שרה מצד שמאל, על הים יש בית קברות גדול שמשמור עליכם. והוא אומר לי, אלינו את הג'יפ. בסוף אלינו את הג'יפ, הדלקנו אור גבוה ונכנסו לבית הקברות. אני ואושרי. אומר לי, הרב, תקשיב טוב. ירדתי על הברכיים, לשמוע את הרעש. אומר לי, הרב, רק ירדתי, התכופפתי קצת, שמעתי כאילו מישהו לוקח עץ בוק. תודה רבה. מישהו לוקח עץ בוק ונותן מכות. פח, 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 פח. בום, בום. אומר לי, זה אני שומע מתוך הקבר, הרב. הרב, אני רוצה לקום, אני לא יכול. רוצה לברוח, לא יכול. אומר לי, קיבלתי פיק רגליים, הרב, על ארבע, יצאתי משם. מיכה אדרי מנהריה. אתם יודעים כמה טלפונים מסכן, והוא קיבל לשפרסה את השם שלו? כמה אנשים בנו, אבל הוא אומר לי, הרב, זה הזכות שלי. נספר לכולם את האמת. דיבר, דיברו איתו, כולם אמתו את זה, אנשים רצו, היו סקרנים לדעת את זה. יש כאלה שגם אמרו לבית הקברות, גם קיבלו כפות. גם שם הוא זה מתוך הקבר. אני אומר לו, אני לא מאמין לך, מיכאל היקר. סתם אני מקשה עליו עכשיו. אני אומר לו, לא מאמין לך. איפה אושרי? אומר לי, הרב, אושרי נגנב. אושרי נגנב. שמו משהו מדהים, מה אומר לי? אומר לי, הרב, אושרי נגנב. הוא לא נורמלי. לא יודעים מה לעשות איתו. אמרתי לו, תן לי, תן לי את הטלפון. התקשרתי לו, אושרי, הוא לא ענה. היה לי שיעור בנהריה. סיימתי את השיעור, אמרתי, אני חייב לראות את אושרי. גם הרגשתי קצת ככה, לא כל כך. הלכתי אליו הביתה, דפקתי בדלת, זה וילה כזאת גדולה, וזה דירת סטודיו, צמודה לבית, מסביב. דפקתי בדלת, אמא שלו יצא, אמרתי, אושרי נמצא. היא אמרה לי, הרב, אתה לא יודע מה קרה לו. הוא לא יכול לשמוע על החברה שלו, אתה לא חברה. שימו לב כמה זה אמת. אה? מאמי, בחיים שלי וכפרה, לחיבות הקבר, אתה לא רוצה לו את החיים שלי ולא כפרה שלי. אתה מבין? מתחיל להבין מה היא עושה לו הבחורה, הוא נכשל איתה בעוון עידה, בזרד התלה וכו'. לבד, זה תובנות שהוא הגיע אליהן מהאור שהוא קיבל. קיבל כף ההתעוררות כזאת, הוא לא מוכן לשמוע, בחורה שיצא איתה 5 שנים. לא מוכן לשמוע עליה. חברים באים, הוא לא רוצה לפתוח להם. שואל אותה למה, היא אומרת לי, הוא לא רוצה לשמוע לשון הרע בכללות. תראו איזה תובנות הוא הגיע. הרב, הוא לא רוצה לדבר עם אף אחד. הוא רק קורא תהילים. אתם יודעים מה נהיה איתו עם אושרי? הוא חזר לעצמו. אתם יודעים, זה כמו מים מבעבעים, כשאדם ראה איזה משהו, זה כמו רתיחה שאדם הגיע לטופ,
ולאט לאט זה יורד, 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 עד שזה מחלחל בו. אושרי היום נמצא בישיבה, הוא תלמיד ישיבה בן פורת יוסף, זה אושרי אזולאי מנהריה, זה בחור שהיה בחור קטלני, הבעייתי מאוד, כף של זה וכף של זה, ועניינים ובדאווים. היום הוא יושב בכולל של רבי דוד אבוחציר החי מנהריה, יושב בכולל ולומד תורה, הוא חזר בתשובה ומירה כמוני, זקן פאות, התחתן, אישה ילדים, בן פורת יוסף, וחזר בתשובה שלמה. ומיכה אדרי גם עשה תשובה, קיבל על עצמו לעזוב את כל הבלגנים, היה עובד בתיווך של אנגלו-סקסון, דיברתי עליו קצת מה הוא עושה וכו', עזב את כל הבלגן, עובד מתווך, וברוך השם שחור לבן, ציציות בחוץ, עשה תשובה, מיכה, כבר לא מיכה, זה מיכאל, עשה ציצית, ככה ברוך השם קיבל על עצמו מצוות ציצית, קיבל על עצמו עול תורה, והוא עומד תורה ברוך השם, עושה חיים. אז מי רוצה ללכת לבית הקברות, לשמוע את לימוד הקבר? מי צריך עזרה? יש פה מישהו שצריך עזרה? אז שאלו אותי, הרב, מה צריך באמת בשביל לשמוע את הרעש הזה ולראות את זה, מה צריך באמת? אמרתי, צריך שהוא לא שומר תורה ומצוות, זה היה אדם שרודף נשים, זנות, פריצות, כל המרעים בישים, כל הסדרה האחרה הזאת. אדם כזה שנפטר, או ביום הראשון, או ביום השני, או ביום השלישי, לך לקבר שלו בלילה, אחד בלילה, שניים בלילה, שים את הראש על הקבר, ואתה תשמע רעשים מתוך הקבר. אתה תשמע את החבטות שהאדם עובר. כבחייו ממש, רבותיי, תזכרו את זה. שהוא עובר את הדין הזה כבחייו ממש, זה אומר שכמו שאתה בחיים, חופטים בן אדם, אתם יודעים שהיום השבק משתמש בזה בחקירות, מכניסים ערבי בין שתי קירות וחופטים אותו בשתי קירות. כשאני סיימתי דרשה, באיזה מקום, לא משנה, בסייעתא דשמיא במרכז, אזור תל אביב, בא בן אדם, אומר לי הרב, אני רוצה שתדע משהו, אני נמצא עמוק עמוק במוסד. מה שסיפרת על חיבוד הקבר, אנחנו עושים לערבים בחקירות. תראו מה זה. זה משהו שהוא מצצות. לכאורה זה נשמע, אז מה? זה גם מקבל חבטה. כשאתה מקבל חבטה הרבה פעמים, זה חוזר וחוזר וחוזר, מלמעלה עד למטה, זה דבר שהוא מפוצץ. כמו להתפוצץ עם איתן. אדם לא יבין את זה לעולם. וזה אחד הדינים הקשים ביותר בעולם. והרבי מאיר אומר שזה יותר קשה במדינה של גיהינם. במדינה של גיהינם כתוב, הזוהר הקדוש אומר שנקרא את כל האיסורים של העולם הזה, זה לא מגיע לרגע אחד במדינה של גיהינם על איסור אחד, שאדם נכשל. לכן אם אדם יורד חס ושלום למקום הזה, והוא רחום רבי רבון, זה נקרא חיבוט הקבר. חיבוט הקבר, השם יצילנו לעולם אמן. מור, מה אתה שואל? תיקון לחיבוט הקבר. הרב, מה צריך לעשות? להינצל מחיבוט הקבר, אה? מה צריך לעשות? תשמעו מה אומר הזוהר הקדוש, ומה אומר, יש מסכת חיבוד הקבר. כמו שיש מסכת שבת, יש מסכת חיבוד הקבר. אומרים חז"ל, שאדם ייזהר להתפלל תפילתו בכוונה. כשאתה מתפלל ואתה אומר, סלח לנו, אבינו כי חטאנו, וחול לנו מלכנו כי פשענו, קרתו וסלח אתה, ברוך אתה אדו. חנון המרבה לסלוח. כשאדם מתפלל בכוונה תפילת 18, אומר הזוהר הקדוש, יתאמץ לכוון בתפילה, הוא ינצל מחיבוט הקבר. זה דבר אחד. אדם שרגיל בצדקות, הכנסת אורחים וגמילות חסדים, והוא עושה צדקות ועוזר למסכנים, באמת, לא עוזר כמו כולם, אלא באמת הוא עושה את זה. עושה הרבה צדקות, כפי יכולתו, אומר הזוהר הקדוש, ניצל מחיבוט הקבר. אדם שמכבד את השבת, מענג את השבת, כמו שצריך, לא מדבר לשון הרע בשבת, ולא שיחות חולין בשבת, אלא לומד תורה בשבת. צריך להיזהר מאוד מאוד מלשון הרע בשבת, או מניבול פה, שהזוהר אומר, הוא יורד למטה למטה, לא עלינו לא עליכם לאבדון. אדם שלא מכבד את השבת, מחלל את השבת בדיבור. כל עוד הוא שומר שבת, הוא לא ניזהר בשבת, הוא מדבר הרבה לשון הרע, הרבה דברים אסורים. כן, צריך להיזהר מאוד ודבר, ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך ביום חול. שבת ייזהר זה קדושה עליונה. אז מי שניזהר בשבת, ניצול מחיבוט הקבר. אדם ששומר את הברית שלו,
אדם שניזהר בשמירת הברית, ניזהר מהגויות, מלידה, מזרע בטלה. אומר הזוהר הקדוש ניצל מחיבות הקבר. אדם שמקבל תוכחות, מי שבאים להוכיח אותו והוא מקבל תוכחות, הוא לא לך, עזוב אותי אם אני את הרב שלי, מה אתה אומר לי מה לעשות? עזוב אותי בשקט, לא רוצה. לא מוכן לקבל. מכירים את אלו? כשאתה בא מהיר לו הרב, הוא כבר יוצא עליך, אחי יקר, אני מלמד אותך הלכה בשולחן ערוך, לא תשמע לי, תגיע לעולם הבא, בוא אולי נגיד לך, שלחתי לך את מנחם להעיר לך את העיניים. לא שמעת אותו, הפסדת נשמה. אתה יודע מה זה, אתה עובר לדין בשולחן ערוך, ואני בא מהיר לך את העיניים. כל אדם שבא, מכל מלמדיי נזכרתי. מכל מלמדיי, אם הוא אומר את דבר אמיתי, קבל אותו ממי שאמר. אל תגיד לו, אתה לא הרב שלי. אז מי שמקבל תוכחות, לא צריך חימות הקבר. כי חימות הקבר פה בעולם הזה, שאדם מקבל תוכחות, זה אחד הדברים קשים. והוא מכניע את עצמו ומקבל, אשרה באשר חלקו. או שאם יש לך מחלוקת, מישהי עשתה לך רע ואת לא מחזירה לה, ואת לא מדברת עליה לשון הרע. כי מטבע הדברים אני אחזיר לה, אני אדבר עליה. אני אראה לה מה זה, אני אעקור אותה, אני אעשה לה ואני אעשה לה. איך אמרה לי מישהי? תראה מה אני אעשה לה. שמשרוף אותה. שמשרוף אותה. היא רצון מפניך עדו עדו. קללת אותה באי רצון. אתם יודעים מה זה לקלל באי רצון בשם השם? עושה עליה כוונות, מסכנה, השם ישלח לה רפואה שלמה, אמן. רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן. מה זה לקלל ולקלל בשם השם, איפה הגענו? ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לא תשנא את אחיך בלבביך, זה כל התורה כולם, הרבי עקיבא. והיא מקללת לשם השם, הוא מקלל בשם השם. צריך מאוד להיזהר אותה לעשות תשובה. עכשיו, אם היא הייתה שומעת הביזיון שלה ושותקת, אין לה חיבות הקבר. אני שם שתי ידיים על ספר תורה ונשבע שאין לה חיבות הקבר. אם היא הולכת בדרך הזאת, יהיה לה ניסיונות כאלו בחיים, והיא לא תקלל, והיא לא תסנע, והיא תקבל את זה, תגיד ריבונו של עולם, אני נושאת את העיניים אליך, אבא, ואני שומעת את הביזיון ואני שותקת, לכבודך. זהו, זה חיבות הקבר. יש לך חיבות הקבר יותר מזה? אדם שבזים אותו ואומרים עליו דברים. אבל תראה מה היא אמרה עליי, הרב. אני אומר לה, לא נורא, נשמע, אל תעשי מחלוקת. אל תקללי, אל תעשי מחלוקת, בואו אני אתן לך מתנות גדולות. לא אכפת לי מהמתנות. לא רוצה את המתנות. אני רוצה שהשם ישרוף אותה. אתם מבינים מה זה? זה המידות. זה המידות. זה המידות שאדם עוזר בתשובה והוא לא לומד מוסר. אז ככה הוא נראה. ככה הוא נראה. אתה יכול לשים כיפה, אתה יכול לשים ציצית, אתה יכול להתנדל עד מחר. אתה מבין, בחור טוב, הבחור טוב, המשין, יא סמול. אתה מבין, יא קצין, יא שוטר. אתה מבין, מתי תחמוד על עצמך, מתי תהיה צדיק, נשמה. מתי ספר מוסר, מתי אני אשנה את המידות שלי. מתי אני ארחם על הבריאות. מתי אני אקבל את זה לכבוד בורא עולם, אבא, וידום אהרון. וידום, אני שותק לכבודך, ריבונו של עולם. אז הזוהר הקדוש אומר שמעבירים עליו את כל הדינים. זה תיקון גויה, זה תיקון עידה, זה תיקון אשת איש, זה תיקון להפלח של היקר, אתה יודע מה זה אדם? שייף עייל ושייף נפי. ואם אתה תזכור ואתה תגיד בפה שלך, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, אוי לנו שאנחנו עתידים למות, ותקבל על עצמך את הביזיונות, ריבונו של עולם, הביזיונות האלו יהיו כפרת עוונותיי, כי ביום הדין זה יום דין קשה ביותר שאני צריך עתירה שם. תבינו, כל העבירות של האדם באים במקום אחד והדין הוא קשה ביותר. כל מה שמרדתי בבורא עולם, כל מה שחסתי את הקדוש ברוך הוא ולא עשיתי תשובה, אז מידת הדין טובעת את זה וזה קשה מאוד. והזוהר הקדוש אומר, מי ששמע ביזיונו, מי שקיללו אותו והוא שתק, מי שנסע בעול, מי שירקו עליו ואמרו לו, אתה ככה וככה, הוא אמר, תודה רבה, השם יברך אתכם, מחילה סליחה, טעיתי, והולך מוריד את הראש, איי, איי, זה חוזר לעת רצון, אין נורא לילה, אין נורא לילה, אמציא לנו מחילה בשעת הנעילה. אתה יודע איפה יש לך מחילה בשעת הנעילה? בזמן שאתה נועל את הפה שלך. בזמן שאתה סותם את הפה ואתה לא מחזיר, אתה לא מגיב, את לא מדברת, את לא מחזירה, את שותקת, את סותם את הפה שלך, אתה סותם את הפה שלך ואתה לא מחזיר. אז אתה מלך, את מלכה,
אז הניצולת מכל החיבות הקבר, מכל הדינים הקשים, אתה ניצל מחיבות הקבר, מכל הדינים הקשים, זה שווה מיליונים. ואז אם תפסת בן אדם כזה כתוב, חזל, תרוץ אליו, לך תבקש ברכה. בן אדם ככה בז לך, לך תבקש ממנו ברכה. אתה יודע איזה אדם גדול זה? זה אדם גדול, זה אדם שמחיזים עליו בשמיים, שומע ביזיונו ושתק. הרב הוא קילל אותי, בא לי להוציא לו את הראש מהמקום. אל תוציא לו צליק, תנצל מחיבות הקבר, תקבל את זה באהבה. הרב, אתה לא יודע איזה רע היא עשתה לי, השם ישרוף אותה, היא אומרת לי. אמרתי לה, לא, אל תקללי, אל תקללי. היא אומרת לי, הרב, אתה לא מבין מה הוא עשה לי. אתה לא מבין, השם ישרוף אותו, השם ישרוף אותה. כל מיני סיטואציות טלפונים קשים ביותר. ויש, ברוך השם, אנשים שהם מקבלים על עצמם. הרב, אני מקבל עליה, תברך אותי, מקבל עליה עכשיו, לא להחזיר. לא תיקור, לא תיטור, לא תשנא את אחיך בלבביך. ים, אין סוף של איסורים. אדם שהולך בדרך הזאת ומקלל ומנבל ונוקב ונותר, הוא רחום מכפר עוון. זה יהיה לו חיבות הקבר, גן העדן. זה עונג שבת, הוא יצטרך לעבור שם, ישחקו איתו סטנגה בקבר. ישחקו איתו סטנגה בקבר להרבה הרבה זמן. מי ששאל אותי חיבות הקבר לכמה זמן הוא? יש יומיים, יש שלושה, יש שבוע, יש שבועיים, יש חודש. לפי המעשים של האדם, לפי המעשים של האדם, כמה היית יותר אכזרי, ככה יותר קשה. כן, צדיק. אמת, זה סגולה. אז הוא כביכול, אם הוא שואלים אותו מה השם שלו, הוא אומר את השם, אמת. שחררים אותו, טוב. אמת. זה דבר טוב שאדם, יהיה לו פסוק, כל אדם יש לו את הפסוק שמתחיל בשמו, מסתיים בשמו, או פסוק שהשם שלו מופיע. נגיד אם קוראים לך אברהם, ויחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם, זה פסוק. רק יעיד הפסוק הזה, ויחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם. כן? אם קוראים לך יוסף את פורת יוסף את פורת הלעין, משהו לא משנה, זה פסוק, או שהשם שלך מופיע בו, או שזה מתחיל בשם ונגמר בשם. אני השם שלי מנחם, מאור עיניים ישמח לב, ושמועה טובה תצ'ן עצם. מתחיל במם, מסתיים במם. זה אתה אומר אותו בסוף 18, תפילת 18. אז מי שיריד פסוק ששמו מופיע בו, או מתחיל בשמו, מסתיים בשמו, ינצל מחיבות הקבר, זה גם סגולה להינצל. מה שאמרתי לכם מקודם, זה ודאי להינצל. השם בפסוק זה דבר טוב, זה עצה טובה להינצל. הבן איש חי אומר, מי שיעשה סעודה רביעית, סעודה רביעית, יש בה סגולה גדולה מאוד, להינצל מחיבות הקבר. הוא שאל מקודם, מי שנפטר בשבת, ניצול מחיבות הקבר, מה אתם אומרים? לא. למה לא? כתוב מי שנקבר ביום שישי. אם נפטר ביום שבת, מתי קברו אותו? לא בשבת, במוצאי שבת. אז הוא לא ניצול. נפטר בערב שבת, נקבר בשבת. נקבר בשבת, זה הנקודה. אז רבנו ארי אומר, תיזהרו. אם אדם נפטר ביום רביעי, אל תשמור אותו ליום שישי, תקבור אותו ביום שישי. כי הצער שלא קברו אותו הוא יותר קשה מהצער הזה שאתה תנסה להציל אותו. אל תעשה את זה. לכן דווקא ביום שישי נקבר בערב שבת, שיש הערת שבת, אז זה סימן טוב לאדם. ואם אתם שואלים אותי, אז תתפללו על זה. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו לרבותינו, שתאריך ימינו בטוב ושנותינו בנעימים, זכה אותנו לחיים טובים, ארוכים ותוקנים, ונזכה להיפטר מן העולם בערב שבת ולהיקבר בערב שבת. והתעסקו בנו אנשים צדיקים, ובאותו יום נטבול במקווה, ולא נקבר ליד רשע, ותשמור עלינו מהבעלה של יום הדין, שמור עלינו מהשדים, מהרוחות והמזיקים, תציל אותנו מדינה של גיהינם, מחיבות הקו ומכל דבר על העולם, אמן ואמן, כן יהי רצון, כן יעשה אדוני, הקם אדוני, דברנו אמן ואמן. יש, כן. רגע, שנייה, צדיק. אם אדם יש לו שתי שמות, אז יעשה שתי פסוקים. כן? מה צדיק? לא, שתי פסוקים. יגיד את שתיהם. אם גם קוראים לו אברהם וגם יוסף, יגיד ויהי אחר הדברים האלה ואלו ניסה את אברהם, ויגיד בין תורת יוסף ובין תורת הלעין. גם וגם, בעזרת השם יתברך. כן? בסייעת הנשמקן, מה השאלה שם? זה לפני יהיו לרצון, יאמר יפי ויגיעו לבין פני בתנאי יצורי וגואלי, וסוף תחילת 18, לפני שאתה פוסע אחורה, ואומר, עושה שלום עם רומא וברחמיו, שם אתה עובר את הפסוק. זה לא הפסד? לא. זה לא הפסד, סיימת את התחילה הצדיק. מותר לך לענות הבנים, מותר לך קדיש, הכל. כן, כן, צדיק, בסוף, כן, היו רצון האחרון. מעיקר הדין מותר לענות הכל. כל דבר שבקדושה כך פסק הבן ישחי הקדוש, וכך הביאו הפוסקים. כן, צדיקים. יש איזה פסוק
איזה? טל מנחם. כתוב, הנה, אז אני אתן לך. כתוב, כי טל אורות, טליך. זה לטל. פסוק מנחם, זה הפסוק שלי. מאור עיניים ישמח לב, ושמועה טובה תדשן עצם. זה פסוק טוב. בעזרת השם יתברך. אז אליה מתחיל באלף, נגמר במם. מי שירצה בעזרת השם פה בסייעת הנשמה, ישיר טלפון, יתקשרו אליו ויתנו לו את הפסוק שלו. בסדר? מי שירצה, הנה יש פה את רבי חיים. פה אתם רואים אותו, את רבי חיים היקר. זה רבי חיים חייבה טוב שליטה, מזכה הרבים. זה חי. יביאו אליו, הנה תרים לנו את הים רבי, את היד רבי חיים היקר. מי שירצה, יעביר לו את הטלפון שלו, ויתקשרו אליכם בהבטחה בלי נדר, ויתנו לכם את הפסוק שלכם, בסדר? של כל אחד ואחד בעזרת השם יתברך. רבותיי, אנחנו רוצים לעשות עוד מלכות שמיים, אבל לפני זה אני רוצה שיהיה לכם ישועה גדולה. בעזרת השם, איזה ישועה? כתוב בזוהר הקדוש אומר שמקבלים קבלות בשיעור תורה. בסוף השיעור, אז בעזרת השם כולם רואים ניסים ונפלאות. זה משברים מנעולים דפרזלה, אומר הזוהר. מי שצריך זיווגים, זיווגים טובים, זרע של קיימה, פרנסה, רפואה, שמחת חיים, שלום בית, כל מה שאתם צריכים בעזרת השם יתברך, עכשיו זה עת רצון. גם נשים, גם גברים. בזריזות אבל, אתה אומר לי את השם, שם של אמא, קיבלתי על עצמי, איפה ציציות רבי חיים? יביא לנו הנה ציציות בעזרת השם. יש פה ציציות שזה קבלה גדולה, הוא ייתם אותו, הוא סלטם. כל מצוות אדוני. אומר הזוהר הקדוש, שכולה מצווה ציצית כנגד כל התורה כולה. בעזרת השם יתברך, רבי חיים יחזיק את המצלמה, בעזרת השם. כל מי שרוצה ציצית, קודם כל אחד אחד ירים את היד, בא אליי, אני שם לו את הציצית, בעזרת השם יתברך, ובסייעתא דשמיא מברך ברכה חשובה. מי רוצה ציצית, יבוא אליי קודם כל, בוא צדיק. שלב בן פרח, אין שאתה יגזור עליך חיים טובים ומושרים. שאתה תורה ובית טוב, זה שאתה עם הפרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. זכות התורה, וזיקו הרבים, נגן עליך בלך המגן. אמן ואמן. שיצליח בכל, אמן. בכבוד, יעלה ויבוא. הקדוש ברוך הוא. טל מנחם, בן מנחם, אין שדאי יגזור עליך חיים טובים. אמן. טל שלום, איתך שלום, כל השם לך שלום, אמן. אישה טובה, בית טוב. זרע של קיימה ואני המורה, אמן. אמן, תצליח צדיק, השם ישמור עליך. בכבוד, יש עוד מישהו שרוצה ציצית? זה עת רצון גדולה מאוד. אישה טובה, בית טוב,
זה מה שאני אמר, אני מסרים, אני אמרו אל הבן. בן! אם תרצה, אני גם מקדש לך ברובה, בן. בן! אצלי אח שלי יקר. חזק וברוך. מי רוציצית? בוא אח שלי יקר, שבת, עכשיו ברכה, עת רצון. מתי יש את רצון כזה? לך עבודה קדוש ברוך הוא. האיש של אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו קדושים, אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף בן שלמה, יתמלא ברחמים על השם הטוב. אוראל מאיר. אוראל מאיר, בן רחל, אתה נשוי? השם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, זרע של קיימא, חיים טובים, תשובה שלמה, פרנסה בשפע, צריכה בכל, שתהיה עשיר ותעזור לי לישיבה, אמן. תצליח, אמן, השם ישמור עליכם. בחרו, מי עוד? מי עוד ציצית? בכבוד, ותאר לי בנו. איש אל אדוני מבורך מעתה ועד עולם, מי שברך אבותינו קדושים, אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף בן שלמה, יתמלא ברחמים על השם הטוב. ליה בן, שרה, אל שדה יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלך לרפואה רבה, אישה טובה, בית טוב. זרע של קיימא, שמירת הברית, היסוד, חיים טובים ומאושרים, אתם שלום, אתם שלום, כל השלום, שלום, אמן ואמן, כי רצון. תצליח בכל, אמן. אשריכם ישראל. מי עוד, רבותיי? מי רוצה שכפ"ץ, רבותיי? זה השכפ"ץ האמיתי. הקדוש ברוך הוא. איש של אדוני מבורך, מעתה ועד עולם. זה הגבאי של הבית כנסת, בן פורת יוסף בלי עין הרע, גבאי, צדיק, צנוע, שמשמור עליכם. איש של אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, מי שמונח אבותינו, קדושים ברוך הוא, יעקב, משה ואהרן, יוסף בן שלמה, מלא ברחמים על השם הטוב. גדעון בן חלואה. שאתה יבטל מעליכם כל גזרות קשות ורעות. אמן. יזכה אתכם לזקנה ושיבה טובה. אמן. אריכות ימים ושנים. יקנה בריאותכם ולבואה שלמה בריאותכם, רפואה שלמה עפרת הנפש והגוף לאישה. זהב הבת, תרחיה. אש עדה יתמלא עליה ברחמים, ירפא אותה, יחזק אותה, זקנה ושיבה טובה. חיים טובים ומושרים, רפואה שלמה. אין לה אופן עליי, אין אופן עליי, בכלל אמרו ישראל אמן ואמן כי מרצון. תצליחו בכל רבי. תודה רבה, תצליחו אמן. בכבוד, מי עוד? בכבוד, אח שלי יקר. הנה שכפ"ץ. הקדוש מקבל על עצמו של הציצית, מקבל על עצמו להוסיף שעה בלימוד התורה, רבותיי. כפיים, רבותיי. איש של אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, איש של אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, משפחה חברתנו קדושים, אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף בן שלמה, יתמלא ברחמים על השם הטוב. יותם בן אורלי, אל שדי יגזור עליך חיים טובים, מאושרים, שפע ברכה, פרנסה, הצלחה בכל, אמן. אתה נשוי אצלי? בעזרת השם בורא עולם, יגזור עליך אישה טובה, בית טוב. בקרוב ממש, אישה טובה ביתו בקרוב ממש, ואני מסחריים, אמן. אני אמורל ואני גם אקדש אותך בחופה, אמן. נצליח בכל, אמן. אמן ואמן, תודה צדיק. יהיה לכם פרנסה בשפע הצלחה בכל, אמן. אמן. חבר, מי רוצה ציצית? אנא אדוני ראשי, אנא. מעתה ועד עולם, איש עם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, שמשמור עליך אשריך צדיק. הנה, זה היה לך על הכתף. עלית דרגה, אתה הוא מסיים. וברכך אדוני וישמריך. אמן. לאר אדוני, פניו אליך ויבונה קיסא אדוני, פניו אליך וישם לך שלום. אמן. שאתה יתמלא עליכם ועלה ולרחמים, יגזור עליכם ועלה לו חיים ארוכים. אמן. תוק תוקנים, תשובה שלך רפואה וחיים, פרנסה בריאות. אישה טובה. אמן. אישה טובה. ואני אקדש אותך בחופה, אמן. ואני עם זכרים. זרע של קיימא ואני המוהל, אמן. השם ישמור עליך שתצליח. אמן.
אשריך בישראל, יאללה בוא אחי, אשריך הצדיק, בוא. מי עוד? מי עוד? קדימה. עת רצון, עת רצון, אחיו שבת, מי רוצה ציצית? בוא אחי. השם ישמור עליכם, מי רוצה? בכבוד. יאללה, יש לי עוד קילו, עוד קילו סוכריות, קדימה. זכות גדולה, מי רוצה? בכבוד, בוא אחי, יאללה. ותעלה לי בנו. איש של אדוני מבורך, בני האתר עד עולם, איש של רב עבודנו בראשים אברהם, יצחק יעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה, כל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יתמלא ברחמים על השם הטוב. ציון שי בן שושנה, אל שדי יתמלא עליך ברחמים, תנסו צדיק. אמן. אל שדי ישתת את המערכות ובקרוב ממש, תזכה אישה טובה לבית טוב, עזרה של קיימה, הכנסה ושפע, שמחת חיים, תשובה של המערכות, פעמיד ודעת, תזכה כולנו אמן. השפע גדול, ונזכה לבנות בניינים שאתה מודד תורת בריאות חסדים וזוגות הרבים בכל העולם, אמן ואמן, כי נמצאו. מוסיף גם להשעה של לימוד תורה בשבת. וחרו, מי עוד? ציצית? מי עוד ציצית, רבותיי? זה בלי כסף. מי עוד רוצה, רבותיי? וחרו, הקדוש ברוך הוא. ששקולה כנגד כל התורה, שבורא עולם ישרוף את עזה, אמן. ואת כל היושבים מפה, חוץ מזרע אברהם יצחק ויעקב, אמן. ובעזרת השם, כל טיל שצהל ישלח עליהם, הכל יבוא במטרה בדיוק, אמן. וחרבם תבוא בליבם, כשלותם תשברנה. ועל הדרך בורא עולם ייתן רעידת אדמה טובה באיראן, וישרוף גם את איראן, אמן. ויעבד שם מיליונים ברעידות אדמה, אמן. זאת אדמה פוריה לרעידות אדמה. אמן! ואמן! אמן! כפיים לבורא עולם. מי שבאדוני מבורך נעשה לעולם. מי שבאדוני מבורך נעשה לעולם. מי שבירך עבדנו קדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון יוסף בן שלמה. בכל הקהילות הקדושות והטהורות מלא ברחמים על השם הטוב. יצחק הקוקה בן כרמל, אל שדי יגזור עליך אישה טובה. בית טוב, נשוי ברוך השם שהאישה תמיד תהיה טובה. יהיה לך שכינה בבית. אתה תמיד תהיה טוב אליה. אל שדי יפקוד אתכם בזרע של קיימא ופרנסה ושפע. חיים טובים, שלום בית. חיים טובים, זרע של קיימא, בנים שכרים אני אמור אל אמן. תצליח, תצליח, תהיה כאן. שמשמור עליכם. קדימה, מי עוד? בכבוד, יש עוד ציציות, רבותיי. מי רוצה ציצית? בכבוד. הקדוש ברוך הוא. איש של אדוני מבורך מעתה ועד עולם. איש של אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו קדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון יוסף בן שלמה יתמלא ברחמים על השם הטוב. איתי בן רחל, אל שדי יתמלא ברחמים עליכם, יגזור עליכם חיים טובים, תשובה שלמה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, זוגיות מושלמת, זרע של קיימא, תשובה שלמה, חוכמה מן הדעת, אמן ואמן כן יהי רצון, אמן ואמן. ברכה אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך בכל הכניסה, שלום ולנו לעולם. אמן ואמן. שם ישראל. בכבוד רבותיי, יעלה ויבוא, אנא אדוני. אנא קרה. איש של אדוני מבורך, מעתה ועד עולם, מי שברך, אבותינו הקדושים, אברהם יצחק יעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יתמלא ברחמים וצדקות על השם הטוב. דור יוסף בן רחל, אל שדי יתמלא עליכם ברחמים, ימסור עליכם ועלינו חיים ארוכים ומתוקנים, תשובה שלמה, רפואה וחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. בשם הגדול, אמן ואמן כי נרצון. תזכה לאישה טובה לבית טוב, זרע של קיימא, אמן ואמן כי נרצון. נצליח בכל, אמן.
קצת התקרב, לזה אני את כל העולם. מור היקר, תדעו, מור איתי בקשר, מור עושה חי גדול פה באפולה, בעזרת השם שמשמור עליכם. מור, אתה נשוי, נכון שבא? עוד לא? וואו. תן לו בת זוגתו. דרך חדשה לישיבה, רבותיי, כפיים, רבותיי, כפיים חדש. איש עם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. איש שברך רבותינו הקדושים אמרו אצל יעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, מלא ברחמים על מור בן שושנה, אל שדי בטל מעליך כל גזרות קשות ורעות. אמן. ועל כל הציבור הקדוש הזה, אמן. אמן. ועל כל בית ישראל אחינו, אמן. אמן. ועל החיילים שלנו, אמן. אמן. אסור עליך אישה טובה. אמן. בית טוב. אמן. אני מסובב, אם ירצה השם, אני אסתם קדש אותך בחופה. אמן. ואני מסרים עוד השנה. אמן. זה מה שקיימה, ואני מסרים. זה מה שקיימה, ואני אסתם למול, אמן. והאישה פה למעלה, בעזרת השם, יש פה את השיתוף, את הבית הקדוש, בלי הנה רבי פורת יוסף, איך השם שלה? איש של אדוני ברוך, אתם אדוני שאתה יתמלא ברחבים, איש של אדוני ברשות צהר יתקעת על מלאה יתמלא ברחבים, על אימת יהודית, שאתה יתבטל מעליה כל צרות קשות דבר, תקצור עליה חיים ארוכים, תשובה שלמה צניעות, קדושת טהרה, ותהיה של חיים, ואתה תהיה של חיים, ותבנו בית קדוש, אמן ואמן כן יהי רצון, מבורכים תהיו לעולם, וברכך אדוני משמריך, יאר אדוני פניו אליך ורוחני קיסה, אדוני פניו אליך ועשה לך שלום, אמן ואמן. שיהיה רצון, השם ישמור עליך. תבורך. אמן. אתה רוצה להגיד משהו, אנחנו הרבה פעמים מדברים בתיקונים, על התיקונים ברשות מור היקר, ברשותכם רבותיי, הרבה בהרצאות שלי נדבר בתיקונים. אישה שנכשלה בהפלה, אישה שנכשלה בנידה, היא לא שם, היה לה זוגיות והיא לא טבלה במקווה. או איש שהיה לו זוגיות, בחור ולא נזהר, או זר הבטלה, או אבון הפלה, או חש שלום, אישה שנפלה עם גוי, או איש שנפל עם גויה, בר מינן. כל האבונות האלו הם חוסמים את המזל של האדם מאוד מאוד. וברוך השם, יש תיקונים. יש תיקונים לכל עבירה ועבירה. מי שירצה להיות איתם בקשר, בעזרת השם נשמח לעזור בכל דבר. מור רוצה להגיד משהו בשתי מילים, אבל זה טוב. ספר לנו קצת מה שאמרת לי. בכבוד. זה טוב, מור היקר. ככה. כל העניין של התיקונים, באמת הרב עזר לי המון המון בכל הדרך של התיקונים, לעזור לעצמי, לצאת מכל הדברים שהייתי בהם. ובאמת, באמת, אחרי שעשיתי את התיקון, כמה תיקונים, המון, מאוד קשים, לא פשוטים בכלל הרב יודע, שהגעתי אותך הרבה. ממצב שאין לך אפילו כסף לסיגריות, דברים פשוטים, אין לך שקל בכיס. אתה מגיע למצב שאתה רואה את האמת, אתה עושה תיקונים, אתה חווה את ההרגשה הזו, הרגשה קשה, אבל גם כיפית, ממלא, המון, והמצב אחרי זה משתפר פלאים, פשוט אי אפשר לתאר את זה. ממצב של כלום, ממצב שברוך השם, שתי רכבים, שתי ועוד הרבה הרבה דברים, מעבר, כן, ואין הרע, והרב, שיגעתי אותך הרבה, עזרת לי המון, ולכן שמשפחה נשכן, אמן. אמן. ברשות הלימודים פעמים, בן פורת יוסף, חמסה, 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 תצליח בכל, אמן, השם ישמור עליכם. תראו מה זה, אנשים שואלים, הרב, איך נעשה את התיקון? שהפדיון שנידה סתם דוגמה, רק נידה, זה יוצא 2,333. גם צריך אברך שיושב, הוא יושב לומד, נדרה בבית, רזותה, תענית, ספר תהילים, בן איש, בן אישה, אבל זוכים לשפע גדול. מור מספר לנו פה שהיה לי בהתחלה, היה לו את הקושי, והמזל היה סגור, ולא הסתדרו דברים, כמו שהוא אמר, וכשהוא עשה את זה, השם פתח לו. איזה שפע והרווחה, עובר שתי רכבים, הסתדרו דברים, בלי עין הרע, בן תורת יוסף, וזה אמת. המזל סגור לפני התיקון. אחרי התיקון המזל פתוח, ויש מזל טוב, זוכים לראות ניסים לפלוט. בעזרת השם יתברך, רבותיי, ציציות, יש עוד מישהו שרוצה ציצית? יאללה. תלית, יש עוד מישהו שרוצה תלית קטן, ציצית? בעזרת השם יתברך, בסדר? קריאת שמע, ברכות, כל אחד יגיד במה הוא רוצה להתחזק. אני עכשיו זורק ככה, ותכף אני עובר ברמת יד, כל אחד יגיד במה מתחזק, מי שקיבל ציצית כבר יצא ידי חובה. משהו קטן, כולנו יוצאים מפה בהתחזקות של משהו, בעזרת השם. או בקריאת שמע של המיטה בלילה, או בלמחוק את הפייסבוק, לשמור את העיניים, לחוק את האינסטגרם, לחבר את ההורים. לעשות בדיקת המזון, להניח תפילין 5 דקות, קבל על עצמו לבוא ללמוד תורה, להתפלל תפילה בציבור,
בת ישראל שרוצה להתחזק בצניעות, קבלת על עצמה צניעות, קבלת על עצמה תפילה, קבלת על עצמה לכבד את בעלה, או תערת המשפחה, בעזרת השם יתברך. או לימוד תורה, או בעזרת השם יתברך, את הבידוי של קריאת שמע בלילה, שמנו, בגדנו, גזלנו בלילה כל לילה, או בסייעתא דשמיא, לעשות צדקה כל יום, לשמור את העיניים, כל אחד יגיד מה שהוא רוצה. איך השם של כבודו? ניסי. ניסי בן אמא. סעידה. ניסי, יש מצב שכל הילד יתחזק בבידוי, משמע ישראל, השמנו, בגדנו, זה קטע כזה קטן, אבל זה תיקון היסוד אדיר מאוד. אחרי שאדם הולך לישון, אחרי כל מה שעבר עליו כל היום, היא עושה בידוי על המיטה, שמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו, ישנו וכו' וכו'. זה תיקון אדיר, אומר הזוהר הקדוש, ורבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש, בשפה שלנו, אני לא יודע איך יהודי עולה למיטה לישון בלי וידוי. וזה תיקון היסוד אחרי כל מה שעבר עלינו כל היום. ויש אנשים שעושים קריאת שמע, אבל הם לא עושים את הוידוי. ועל זה אומר הזוהר הקדוש, מאבדים טובה הרבה. חבל מאוד. הוידוי נמצא בקריאת שמע של המיטה, יש גם את הוידוי. אתה מסתכל עוד קצת קדימה, אתה תראה את הוידוי. אשמנו, בגדנו, גזלנו. אם אדם ממש עייף, אז אפילו במיטה, שהוא שוכב על הצד, גם יעשה את הוידוי. יהיה לו את הדף למטה קופה, מתחת למזרון, בשלוף, יוציא את השנייה, יעשה את הוידוי, זה דבר עתיר, רבותיי. לא לפספס את הוידוי של המיטה, דבר גדול. אז מקבל על עצמך, שמגזור עליך זקנה בשיבה טובה, תשובה שם הרפואה בחיים, אתה שלום, ביתך שלום, כל השם השלום, אמן. איזה קבלה, שם. מי שקיבל ציצית, אני אדלג עליו, אני רוצה לעשות וידוי השלב, כן. איך השם? נועם. שועם. שועם, אתה מניח תפילים כל יום? יפה. קריאת שמע של המיטה עושה? וידוי עושה או שזה שם בורח? וידוי כל לילה רבנו? נכון, לא, אם זה אין שום בעיה. בכללית, עושה וידוי או צריך חזק? חזק אותו רבנו. טוב? עכשיו נגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, הצלחה בכל רבנו. איך השם? עמוס, בן אמא. אמנון בן אמא? מלכה. משהו קטן, ביקעת המזון, נטילת ידיים, ברכות, בורא פרי העץ, אדמה של הכל, מה שתרצו. נטילת ידיים, יפה, השם יגזור עליך חיים טובים, ברכה, פרנסה, הצלחה בכל, אמן. איך השם? אברהם בן אביבה. נתחזק בלימוד. נתחזק בלימוד תורה, השם יגזור עליך חיים טובים, שפע ברכה, פרנסה, והצלחה בכל, אמן. איך השם, רבנו? יונתן בן אמא. רותי. צדקה, לתת צדקה, בעזרת השם, רגע, לא ללכת, צריך להגיד קדיש. כן, כן, אני יודע שאתה פה, לא לצאת רגע, קדיש או ברכות שמיים, זה חשוב. יונתן הרמותי מקבל על עצמו לתת צדקה, להשתדל בצדקה כל יום, שמגזור עליך חיים טובים, יעשה לך צדקות גדולות, אתה נשוי? ישפור לך לאישה, ייתן לכם ברכה, שלום בית, פרנסה, בריאות, אמן. מה צדיק? יש לו ילדה שתהיה גדולה וצדיקה, תהיה צדיקה וצדיקה, אמן. בן זכר, שמגזור עליך בן זכר, ועלינו כל שנה ושנה, בנוסף על הקיים, ואני המוהל עליהם. אמן, נזכור את זה, נצליח, אמן. איך השם, אתה מצביע? לא, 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 אל תיכנס, אתה רבה. אותה ברכה, השם יגזור עליך, בנים שכרים, אמן. איזה קבלה שלי. וידוי כל לילה, אתה קורא איזה כזה קטן? עולם. שמע ישראל אולי, שמע ישראל, תגיד שמע ישראל של המיטה לפני שאתה נבלע. משהו קטן, רבנו. רוצה לתת לך ציצית, תשים אותה מתי שתרצה? קח אותה הביתה, תשים מתי שתרצה? יאללה, הנה הוא רוצה. לא, לא שם, שעה בסדר, הייתי פה. אין שאתה יברך אותך, בוא צדיק, בוא נברך אותך. מה? ברכה לפחות. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא אשריך. סאו. השם ישמור עליך, הוא שואל אותי איך הצלחתי, יביא אותה לפה. איזה צדיק, השם ישמור עליך. זה לא אני, זה ברור למה אתה שואל אותך. איש המדונאי מבורך, ואתה מדונא. אין שנה יתמלא עליכם ברחמים, יגזור עליו הרפואה שלמה. אמן! שתת שהוא פועת הגוף. אמן! אמן! איש מלך. אמן! פנה בדרך ובחונקה. סתם אמן, פנה בדרך ובסף לך שלום. שאתה ימלא כל מי שעלו לך לטובה, שלום בית, רפואה וחיים. זה מה שתהיה במנים סמרים, הצלחה בכל, אמן ואמן כן ירצון. אמן! חזק וברוך. עוד רבותיי. כן, הרב הגבאי רוצה להגיד משהו. ברכה. ברכה ל? אין שאתה יגזור עליו רפואה שלמה, רפואת הנפש ופואת הגוף. יחזור הביתה בשלום, בריא אולי מלך המגן. אמן, אשריך. עוד קבלות, רבותיי, איך השם? מתן. מתן היקר בן אמא. בן רויטל. מה אומר אח שלי? כן. תלית, לא לקחת תלית? שכפת? יאללה, אח שלי. חבר רבותיי, הקדוש ברוך הוא.
יתברך מהאתר עד עולם. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון, יוסף דוד שלמה כל הקהילות הקדושות והטהורות, מלא ברחמים על השם הטוב. מתן בן רויטל, אתה נשוי? השם יגזור עליך אישה טובה. אמן! חי טוב, אני מקדש אותך. ותזכה לבנים צחרים אני אמרו אל אמן. אמן! וכולם לך עם פרנסה, בריאות, הצלחה בכל אמן ואמן כן אני רוצה. אמן! רפואה שלמה לאבא שלו. פונטה. אשר. אשר בן? אלגריה. אין שדה ישלח לו רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף. איך קוראים לך, אתה צדיק? שני שתעשה איזה מהים רח. כן, כן, אחרי, אתה. לא, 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 אתה הראשון צדיק. איך השם? כן. איך השם שלך? אל תדאג, זה רק ברכה את שמו. אופק, יש מצב ציצית לשבת? הצדיק? אתה רוצה רק לגרת לשים אותה בארון אופק? אולי ככה באיזה מצב? יש לך. אופק, שמע ישראל על המיטה, אפשר? יש לך נהודה, אופק? משהו, מה אתה מקבל? לכבד את אימא יותר, אופק? לכבד את אימא יותר? כיבוד הורים? כיבוד הורים, רבותיי, גביים. אופק, איך קוראים לי, אימא? איש אל אדוני מבורך, מאתה ודולה משדה יתפנה ברחמים על אופק בן דימור, משדה יגזור לך חיים טובים, תשובה שלך רפואה וחיים פרנסה, ומשתיבה ונעצה להצלחה. שפע גדול, לא שאני תפנה תסכים ותצליח, אמן. אמן. גיא, זה שיושב לידך, איך קוראים לו? כן. ינון. ינון היקר, ינון אתה נשוי? ינון, איזה קבלה אתה מקבל? רוצה ציצית? אחי? בוא צדיק, בוא. הנה, רוצה ציצית. ותאר לי בנו. ינון היקר, אתה יודע שהמשיח קוראים לו ינון? אתה יודע את זה? ינון מובלי אני שונה לך עוקב ואני רואה כאן מהמזבח כולם יחד, אתה עוקב ואני רואה כאן מהמזבח ינון היקר, השם ישמור עליך איש של אדוני מבורך מעתה ועד עולם מי שמלך אבותינו קדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף דוד ושלמה יתמלא ברחמים על ינון ינון בן תחיה עת שדי יזכה אותך לתשובה שלמה תשובה שלמה רפואה וחיים הצלחה פרנסה אישה טובה בית טוב בקרוב אמן כן יהי רצון תצליח מזל טוב רפואה וחיים אמן בכבוד איך קוראים לו לבחור הזה הוא קיבל קבלה על זה שעכשיו עם הטלפון יוצא? אני פה לא קבלה קטנה קיבלת על עצמך? תהילים בשבת, רבותיי, איך השם שלך? עומר בן? איריס, השם יגזור עליך חיים טובים. תשובה שלמה, רפואה בחיים, הצלחה. קיבל עצמו לקרוא לפחות תיקון הכללי. בסדר? בשבת, עשרה מזמורים. תצליח בכל, אמן. איך השם? רגע, הוא קיבל, ברוך השם. איך השם אח שלי יקר? תן לי, חיים. אבל אני צריך לצלם אותו, צריך לתעד את זה. כן, אח שלי יקר. עמית. אבוסנה, עמית, עמית אתה רוצה ציצית נשמה? יש לך בבית אמרת לי, נכון? עמית היקר, שאלה. קריאת שמע של עמיתה אתה קורא? יש מצב להתחזק בזה אחי יקר? זה תיקון גם הפרי, תיקון היסוד. לא, תראה מה אתה עושה. לפני שאתה נרדם תגיד, ריבונו של עולם, חטאתי, עמיתי, פשעתי, אני מתבקש סליחה, תנסה לזכור את זה, ותגיד, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, וזהו. אמן, יופי, איש של אדוני מבורך ואתה בעד עולם. אתה יודע מה אמרתי? בקש סליחה לעשות תשובה לפני שאתה נרדם. השתדל בזה, בסדר? אשריך. איש של אדוני מבורך ואתה בעד עולם, השם יתמלא ברחמים על השם הטוב. עמית? בן מזל, השם יגזור עליך מזל טוב. רפואה וחיים פרנסה, אישה טובה, בית טוב. זרע של קיים, הכל השם יבנה תזכיר ותצליח, אמן. מבורך. אשריך. איך השם שלו? כן. איך השם שלו, צדיק? רגע, רגע, אנחנו כבר סיימנו, רבותיי. ציצית? ותאר לי בנו. לעומדך באמת הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. איש של אדוני מבורך ואתה מאמין.
לא אורן, היה מי שבחרות אלה גרשים ומוצריה, אני חושב אהרון, יעשה את זה שאתה מגלה ברחבים על השם הטוב. אלמון בן ענת, כשאתה יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלך ברפואה בבית פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. שפע גדול, אתה נשוי? נזכה לי, אישה טובה, בקרוב. אישה טובה, בקרוב. חי טוב. זה מה שקיימה. אני אמורי לבן. אצליח, נזכור, אני אשכה להתקשר אליי. אשריך, גבורה, תורה בבית שלך. הרבה בחירות, פרנסה טובה, אמן. כן. גיא? כן, מה עם צדקה? אין בעיה צדיק, השם ישמור עליך. יהיה לך זכות גדולה, זכות התורה תגן עליכם שפע גדול. רבנית, את רוצה לקבל קבלה? הבנתי, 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 הבנתי. רוצה לייחד את זה? או להבדיל שלא עליכם, לא עליכם, לא עליכם, לא. או אלמנה, כן, אלמנה, בר מינן, בר מינן, כן, עושה לזכור. או חתן, בעזרת השם, בסדר? בסדר, בעזרת השם, השם ישמור עליך. גיא, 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 בנימה? סימה, השם יגזור עליך שפע ועשירות, אמן. גיא תהיה עשיר גדול, ואתה רואה שיבה תעזור לי שם, אמן. אמן. רגע, גיא, יש קדיש, גיא. גיא, יש קדיש, שתי דקות יש קדיש, הרבנית. את יכולה לקבל איזה קבלה קטנה, את רוצה? אני רוצה לדבר. תן לך ברכה. אני רוצה לדבר. בבקשה, איזה משהו קטן. זה רק לבד, לא... לא, לבד הבנתי. גם הקבלה שלך לבד? או שאפשר לקבל שאני אברך אותך, יענו, אמן, זה עת רצון. משהו קטן, את רוצה? בעזרת השם אולי תפילה אחת, את יודעת מה זה תפילה אחת? תפילה או ברכת המזון, משהו שתקבלי על עצמך שזה גדול בשמיים. תפילה אחת ביום, את יודעת מה זה תפילה? את יכולה לקבל על עצמך תפילה אחת ביום? בסדר? איש אב אדוני מבורך מעתה ועד עולם. איש אב אדוני מבורך מעתה ועד עולם. צרה רבקה אחת ולרבותיי לענות אמן. הוא יתמנה ברחמים על האישה, סיגל בת, לאה. אל שדה יבטל מעליכם כל גזרות קשות ורעות. יגזור עליכם חיים טובים ומושרים. רפואה שלמה, רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן ואמן כן יהי רצון. אמן ואמן, השם ישמור עלייך אמן. פה כולם קיבלו קבלות? זריז, קבלה. ציצית, קיבל על עצמו ציצית. לוקח על עצמו תפילין, השם יגזור עליך חיים טובים ומושרים, אמן. שפע גדול. צדיק מעבורך, איך השם שלו? הוא רוצה להביא לי את זה. יפה, זה הבטן, הוא מקבל על עצמו? רפואה, מה, לברך? הבנתי, בעזרת השם יתברך, בעזרת השם נא לברך את סוזט עמר בת חנינה בונן. אמרתי טוב? אל שדה יגזור עליה רפואה שלמה. רפואת הנפש, רפואת הגוף. נרפא אותה מהדלקת במוח, אמן. נרפא אותה במוח בראש, אמן. יעביר את זה לכל האינדיאנים, שונאי ישראל בעזה, אמן. אמן ואמן. מה אתה מקבל להצלחת צדיק? עשית בר מצווה? עשה בר מצווה? יש בר מצווה? יש לך תפילין? אתה תניח כל יום תפילין גם לרפואתה? מי זו? זה אימא? חס ושלום? מישהו ביקש ממך שאני אעביר לי? הבנתי. אתה תניח תפילין כל יום? אתה מבטיח? בלי נדר? שנגזור עליך חיים טובים. תהיה צדיק, קדוש וטהור, אמן. איך השם של בת שלי? רפאל? גבריאל. גבריאל היקר, השם ישמור אותך, אבא שלי, לאן דמוקך זיכרונו לברכה, קראו לו גבריאל. גבריאל, יש מצב שבץ? בוא ציצית, בוא נשים לך. צדקה כל יום, לעשות צדקה. בקריאת שמע של המיטה. שתדל בשמע ישראל על המיטה, בסדר? השם יגזור עליך חיים טובים. אבל יש לך ציצית בבית, אם לא נותן לך אחד שיהיה לך. רק שיהיה לך בעזרת השם, בסדר? מתי שאתה רוצה, בעזרת השם יתברך. נשים עליך או ככה? אה? ככה צדיק, השם ישמור עליך, תבורך. זה רון טובות, חיים טובים, אמן. אמן! איך השם שלך, צדיק? אור! אתה באמת אור. אור, בן מה? אימא? אימא? איך קוראים לי אימא? פלורי, השם יגזור עליך חיים טובים ומושרים, אמן. אור, אני אתן לך גם ציצית? בבקשה. הנה, בעזרת השם, מקבל על עצמו גם ציצית. השם יגזור עליך חיים טובים, שפע גדול, ברכה והצלחה בכל. אמן ואמן, כן יהי רצון. אשריך, השם ישמח אותך. זה הצדיק, רגע רבנו, איך השם שלך? רגע לפני, יהושע בן אימא, סוליקה, יהושע היקר, השם יגזור עליך חיים טובים ומושרים אמן. משהו קטן, מה אתה אומר צדיק? אמן, תוסיף רבנו, השם יוסיף לך חיים, אמן, כן. תפילת 18? תעשה תפילת 18? הבנתי. הבנתי, אז אתה תוסיף תפילת
תפילה 18, שמגזור אליך חיים טובים. תשובה שלמה, רפואה וחיים פרנסה, בריאות, שמירה, גדולה, הצלחה, הצלחה. אמן ואמן. אמן. זה אמן. שמגזור אליו חיים טובים, מברכך אדוני משמריך. יאיר אדוני, חונה קיסר, פנה לך בשמחה שלום, אמן. תצליח, תהיה מבורך בכל, אמן. איך השם? רגע, רגע, דקה. לא ללכת. אביק? אורי, רוצה לשים עליך ציצית? שכפץ, יאללה, בכבוד. ותאר לי בנו. אדוני מבורך מעתה ועד עולה, מי שברך אבותינו קדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד, שלמה, וכל הקהילות ובראשי הדורות. מלא ברחמים על הכהן היקר, עושים כהן בן קרן, יש לך יצור עליך חיים טובים, תשובה שלך רפואה וחיים פרנסה בריאות, אתה נשוי אח של היקר, תזכה אישה טובה בקרוב אמן, אישה טובה בית, טוב, זרע של כאהבה פרנסה בריאות, אמן ואמן כי נלצות, אני אשכה לבוא את הבתים של אמן, תצליח אח שלי היקר, תבורך. בכבוד, מי עוד לא קיבל קבלה? משהו קטן, פה הצדיק הזה, איך השם? כן. איך? איתמר בן, תחיע, איזה קבלה צדיק? וידוי בלילה, השם יגזור עליך חיים טובים, שעה טובה, בית טוב, זרע של קיימה, הצלחה בכל, אמן! אמן! הרב שאול בן סול. שאול בן סול, השם יגזור עליו רפואה שלמה. רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן. אמן. איך השם צדיק? ציצים. יפה, לקח ציצים. חזק וברוך. איך השם רבנו? יקיר, נשים עליך שכפ"ץ, תבוא? יש עליי, ברוך השם. יקיר, תביא דוי בלילה, כל לילה. עושה כל לילה. כיבוד הורים? נחזק את זה. השם יגזור עליך חיים טובים. אתה נשוי? אישה טובה, בית טוב וקרוב. חיים טובים, אני אסגר לבוא את הבנים שלך, אמן. תצליח, אמן. איך השם הוא? מי לא קיבל? כן. נתחזק בלימוד. נתחזק בלימוד התורה, איך השם? ינון. ינון ואלי, אני שולח. ינון היקר בנימה? כנרת, השם יגזור עליך חיים טובים. שם טוב ברכה, אישה טובה, בית טוב, זרע של קיימה, ואני המוהל, אמן. אמן. תצליח, אמן. כן, אח שלי היקר. וואו, השם, הכפיים ארוכתי, לא להשם בשבת. אמן. השם, חרורים בסביבה, לשמור שבת. השם יגזור עליך, אתה נשוי? נתחתן, בקרוב, השם יגזור עליך חיים טובים, תזכה להיכנס לרובה וקידושין, לא יעשו מי הכבוד, ותצליח. פרנסה בשם ההצלחה, שמחת חיים. זו השם גם, אבל אם שרים אני המוהל, אמן. נצליח, אמן. איך השם קיבל ציצים? השם, איך השם? ברור בן אמא. בן שושנה. שכפץ, ושכפץ, לבוא אליי, בוא צדיק. או, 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 שאתה יגזור עליך חיים טובים, בבחינה אדוני וישמריך. יאיר אדוני, פנה ולכה וכוני כסה אדוני, פנה ולכה ועשה לך שלום. שמצליח אותך בכל, תשובה שאתה מנפלו אותך, אם הצליח בכל, אמן דאמי. אמן! שאתה יתולד רחבים על האבא, שלמה בן, אל הטורי. שאתה ירפא אותו רפואה שלמה. אמן! רפואת הנפש, רפואת אגוב, אין הרפן הלא, אין הרפן הלא, בכלל אמרו ישראל, אמן ואמן. אמן! שלך, רבותיי, יש פה מישהו שאומר בקבלה, איך השם שלך צדיק? משהו קטן, לומי היקר, בן אמא. בן זהבה, השם ישמור עליך, אמן. איזה קבלה, משהו קטן צדיק להוסיף. את הבידוי כל לילה אתה אומר, אשריך, השם יגזור עליך שמחות, נחת מהילדים, נחת בבית, שלום בית, שמחות, פרנסה, הצלחה בכל, אמן, ולנו לעולם, אמן. איך השם אומר? מאור בן שרה. מאור בן שרה. שים עליך שכפץ, מאור. יש עליך שכפץ. צדיק הכי גדול. אני פה, אני פה בגלל זה. הכל באסקסיה. מאור היקר! רוב האנשים פה זה בזכותו. אשריך, הוא פיצם פה וזה? הוא מזכה רבים הכי גדול בעפולה. מאור, תראה מה הוא אומר לך, מאור, אני מסיים לך, מאור. רגע, רגע. אז יפה, נברך אותו בעזרת השם. נו, יפה, ברוך השם. בן פורת יוסף לי הגמרא. מאור היקר, איזה קבלה? קריאת שמע של המיטה. עם וידוי? חזק. חזק? אשריך. אשר, אמת, אמת אחי היקר. איש של אדוני מבורך מעתה ועד עולם.
מי שברך אבותינו קדושים אברהם יצחק יעקב משה ואהרון יוסף בן שלמה יתמלא ברחמים על השם הטוב באור בן שרה באור בן שרה אל שדי יתמלא עליכם ברחמים כי אתה נשוי עוד לא נשוי השם יגזור עליך אישה טובה בית טוב סרע של קיימה ואני מסחרים אני המועל אמן תצליח בכל אמן פרנסה בשפע תזכה את הרבים חנך להוריי תאמן ואמן מה מקבל על עצמו שפץ? ותאר לי בנו שם אדוני מבורך מעטה ודולה, אמן שאתה יתמלא לך ברחמים, יגזור עליך חיים טובים, יברכך אדוני וישמרך יאר, אדוני יפנה לך ברוני כניסה, אדוני יפנה לך ברסת לבת שלום. שאתה יש לך רפואה שלמה לי? כן. עשית רפואה? כן, רפואה בצגית. רפואה בצגית, שאתה יש לך רפואה שלמה, לתת על הכל צרות קשות ורעות, יגזור עליך חיים טובים, שפע ברכה, הצלחה בכל אמן, ולכן אתה, האישה והילדים, רפואה וחיים, הצלחה שיגזור עליך אישה טובה, בית טוב, זרע של גאווה שמחות, מזל טוב, זה השם כאבה ואני אמרו אל אמן. צליח, טוב ממש, שנשמור עליך. יש פה מישהו שלא קיבל קבלה, רק ירים את היד. זהו, כולם קיבלו קבלות, אולי יש פה מישהו אחד, לא לצאת לי קבלה, זה אין רצון. הנה הוא, למה קורא לנו קוראים, אני הצדיק. תראה איזה זיכרון, אני רואה את כולם, והצדיק הזה עוד לא קיבל קבלה. יש פה עוד צדיק. משהו, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, עבודה אחת לפני שתדעים להם, זהו. בסדר? רוצה שפץ? היה רבן, אתה בטעות בקיצור. בקיצור, אתה פותח חזית, אח שלי היקר. משהו קטן, אורי הצדיק. לא יוצאים מפה בלי. משהו קטן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, לפני שאתה נבדל. איך השם? רונן. רונן בן. לוליטה. רונן בן לוליטה, את שדה יגזור עליכם חיים טובים. תשובה שלמה. רפואה בחיים, פרנסה, בריאות, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה. שפע גדול, כולה שתבנה את עצמי ותצליח, אמן ואמן. תחזרו אחריי. רגע, קודם כל בעזרת נשים, נשים קיבלו על עצמם? בעזרת השם, אל תדאג הרב, גם בזה אנחנו זכינו לעשות. מי זה? השם ישמור עליכם, אחראי על ההגברה. תפילין רבנו, 5 דקות. קבל על עצמך. כפיים רבותיי! אשריך. אפשר לתת לך שכפץ? אפשר לתת לך שכפץ? אין בעיה, הוא ייקח. לא, לא, בסדר, רק הוא זה. נשים עליך או שאתה לוקח ככה? הנה, לקח ככה, ברוך השם. שם ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים. בטל הברכה, איש עדה יושיע אותה בכל וישמח את ליבה בשמחות גדולות, אמן! אמן! ואיש עדה ישלח את רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף לגונה לגאולה בג'אמאוז אין לה רפן עלה, אין לה רפן עלה ואיש עדה יעקור ממנה את המחלה ויפזר אותה בעזה לאינדיאנים, אמן! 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 אדוני יצליחה
יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו, לאותנו שיהיה השיעור הזה לכל, לעילוי נשמתם של כל חללי מערכות ישראל, אמן. כל החיילים, נשמתם עין עצרו בצור החיים, זכותם תגן עלינו, אמן ואמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. בעזרת השם אנחנו עכשיו תוקעים, יש עניין כתוב, תקעתם בחצוצרות, על כל הצער, הצורר אתכם, אנחנו זקוקים לישוע, כל בית ישראל, כל עם ישראל זקוקים לישוע, בדרום אתם לא מתארים לעצמכם מה שהולך, מה שהם עוברים, השם יעזור, אנחנו בעזרת השם נתברך, נתקע בשופר לישועתם של כל עם ישראל, לבקש בעזרת השם רחמים על כל עם ישראל, וכולם לערער בתשובה, ישוע גדולה לכולם. אמן. ועל ידי זה מתבטלים גזרות קשות ורעות מעל כל עם ישראל. וירד אדוני בענן ויתייצב עם משה אהרן ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני כי אתה אדוני טוב ומסלח ורב חסד לכל גורם למען שמרה אדוני וסלחת לעווננו כי רבו למען שמרה אדוני כחיינו בצדקה דרך תוציא מצרה נפשנו אמן אדוני צבאות עמנו מתגברנו וסלח אדוני צבאות השעה למודח בך אדוני אשי המלך יעלם ביום קורנו שיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו וקדם אליך חיים הטוב על הרחמים גנו לנו רחמך ובשדך נתגום לזרעי תדרך כמו שמודעת על הענה מגדל וכן גנון ותורתך וירד אדומי בענב ויתייצב עם מושב ויקרא בשם אדומי ושם נאמר רבי
רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא לזה בצלאל וגם את מצוות של מתנה חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויעדיל יתגדל ויתקדש יאללה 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 נפגש בשמחות שלכם, לא נשכוח שאני המוהל בעזרת השם יתברך, איפה שנולד בן זכר, הרב יבוא למול את הבן ונשמח בשמחות שלכם, אמן, רפואה וחיים, לשמחות וישועות, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן.